שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית הזו, אני מקווה שאתם כמה שיותר בסדר במגבלות הז'אנר והתקופה המוזרה הזו שקפצה עלינו. מה זה התקופה הזאת? לי קוראים שי צבן, ואנחנו במפגש מספר אחת של קבוצת ימי גימל ערב שעת התחלה שבע בקורס המימון למנהלות ומנהלים. גם וגם. וגם מי שלא מגדיר את עצמו, איך זה נקרא? אני לא זוכר. אנחנו רוצים בקורס הזה לעשות בגסות רבה שני דברים. דבר אחד, זה, וזה היה החלק הראשון של המפגש היום, שזה טיפה חופר, ואתם אחרי שיווק אז מסכנים שלי, אבל brace yourself, כי זה לא כל הזמן יהיה ככה, זה לתת טיפה את הקונטקסט של הקורס, ולמה הוא קצת שונה מקונספציה, אסור להגיד את זה, מהמבנה של קורסים אחרים קלאסיים במימון וחישובים פיננסיים פר סה. Uh, הדבר השני, כי אנחנו בעצם עוסקים כאן בקבלת החלטות, כן יהיה דגש למנהלים, למרות שלא נעסוק ביישומים מורכבים בשל קוצר היריעה. חלק שני, או זווית, הסתכלות אחרת, היא באמת לעבוד טיפה עם הידיים. איך עובדים, החישובים הפיננסיים, מה הספים הכמותיים שמגדירים קריטריונים להשקעות, לחישובי הלוואות, דברים מהסוג הזה. אז יהיה גם וגם. המפגש הזה ספציפית יהיה חצי וחצי. אז אנחנו רוצים היום בתור התחלה להתחיל מנהלות ככה בקטנה, לא יותר מדי, ומשם אנחנו נמשיך קצת קדימה לגבי המבנה של הקורס ומה אנחנו בעצם רוצים בעולם המימון בכלל, וספציפית בדלת עמותיו של הקורס. אז בואו נראה, גם הייתה שאלה בצ'אט? אה, אה, זה, זה בסדר. אה, הקורס כמובן, מן הסתם כולנו יודעים, זום, לייב פלוס הקלטה, אני גם אשתדל לערוך את ההקלטה בצורה שבה היא תיבנה לפי תגיות, לפי זמנים, which is excellente, ולמי שלא יודע מה זה אומר, לפי תגיות, לפי זמנים, אז אוי לו ואבוי לו, אני רוצה להראות לכם איך זה עובד, כי זה פשוט מדהים, כשאני אעלה את זה לאתר, זה ייראה פחות או יותר, more or less, מה אתה עושה שי? אני אומר לכם שההקלטה שתעלה לאתר בקורס הספציפי שלי היא לא תעלה סתם כקישור לא מושקע לזום אלא, וופה, היא תעלה לזום, כן? לא חייבים להיכנס ליוטיוב, היא תופיע כזה באמבדד, אבל מי שירצה יוכל ללחוץ על כפתור קטן לגשת לסרטון ביוטיוב עצמו ומה שהוא יקבל זה בעצם גם תגיות, which is excellente כי במקום שיהיה לכם את כל החלקים מעורבבים, שעתיים ומשהו של צפייה, אז אתם יכולים לראות כאן בתגיות מה אני עושה בכל חלק, ואם תרצו לחזור רק לחלק מסוים, או לדלג על חלקים שלא מעניינים, זה שימושי עכשיו, זה יהיה שימושי פי כמה בשיעורים שבהם נכסה כל מיני נושאים, וחלק מהם יהיו יותר מובנים וחלק פחות, ותרצו לחזור רק על דברים ספציפיים. Which is excellent. זהו. אז זה לגבי הדבר הנפלא הזה. חוץ מזה כמובן יש לנו את אתר הקורס היפהפה שבו יהיו את ההקלטות, אבל לא רק. ובואו נסתכל ממש בקטנה על המבנה שלו. לא יודע למה הוא לא בדיוק מוצג בפניי כעת, אנחנו מיד נציג אותו. אתר הקורס כולל לא יותר מדי תכנים מבחינת עומס. הוא כן כולל את כל מה שאתם צריכים, אבל פשוט אני בגישה של לסיזמור. ולכן מה שמופיע שם זה בצורה מאוד מסודרת, מיד אני אפתח את זה אם אני אצליח. יופי. הקבצים של השיעור המוקלד, אה, למה access denied? חכו רגע, מודל כל מה שאני רוצה. כי כן, אני מנסה לעשות את זה במקביל, אבל אני לא מצליח כי אני גבר, אז מיד. קבצים של שיעור מוקלד, זה נורא נחמד, או, oh, לדעתי הצלחתי. תודה רבה לכם על הסבלנות הבאמת אה, יפה הזו. קליק. נחזיר את השיתוף, זה ה... מיד תראו את המודל של הקורס הספציפי שלנו כאן, והנה הלסי זמור, בסדר? לוח לא הודעות זה לוח לא הודעות, אם אני אעלה מעת לעת, קודם כל רק כדי לוודא, כאן מופיע מתחת לכלל חומרי ההרצאות, קישור קבוע לשיעורים החיים, יש כאן את שני הלינקים, גם מי שמתחיל ב-4, קליק על זה וזה נפתח, גם מי שמתחיל ב-7, קליק על זה וזה נפתח, בינינו בסוד, זה אותו קישור. פשוט חבר'ה עוזבים ואז נכנסים החדשים, וזה גם אומר דרך אגב, שבפורמט שבו אני עובד, אם נניח, בסדר? נניח, למישהו סופר קריטי להגיע ספציפית למימון, והוא חייב לוותר על אחד השיעורים שיווק או מימון ולכן רוצה להגיע בשעה אחרת, בקיצור תתחברו מתי שנוח לכם, בסדר? אז תתחברו בגסות, לפי המערכת, כי אתם רוצים להיות בשני השיעורים, אבל אם מסיבה כלשהי, יש לכם את שני הכישורים האלה זמינים, בסדר? אז שלא תחשבו שיש לכם שיעור גם פה וגם פה, כל אחד לפי הכישור שלו, ואני פשוט רצ, חשבתי שנכון לתת לכם את הגמישות מבחינת זמני הגעה, כמו שהיה קורה, אגב, בקמפוס. אם מישהו היה נכנס לכיתה שלי כשאני מלמד בשבע, לא הייתי אומר, אה, לאיזה כיתה אתה משובץ? אותו רעיון. <עוד, עוד דבר נחמד זה כמובן <עוד> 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 מחברת הקורס. שזה הקישור שלה. בתוך מחברת הקורס, כפי שאתם תראו תכף בקובץ שאני אצרף, יש לכם את כל ההגדרות, כל התרגילים, כל הפתרונות, וגם יש לכם אינדקס שמראה לפי נושאים, מיד אני אציג את זה. בשונה מהקישורים לשיעורים החיים, הקישורים להקלטות, אני דואג להפריד אותם בצורה מאוד ברורה, הקלטות של מי שלומד בארבע, הקלטות של מי שלומד בשבע, ויכולים להיות גם חומרי עזר נוספים, הם המתרגלת החמודה שלכם. זהו. אני רוצה להראות לכם את המחברת של הקורס. אם אני רק אצליח, אבל אני רואה כאן שאלה בצ'אט, בואו נראה אם זו שאלה אליי, או סתם הודעה כללית ביניכם. רק ההקדמה היא במהירות כפול שתיים. נכון, אביטל. מה שקורה אצלי זה שאנחנו מאוד אוהבים לדבר מהר, כשזה דברים שהם מאוד כלליים וזורבים, כמו דיבור. יש מקרים שבהם אנחנו נצטרך לעבוד מתודית. וכשנעבוד מתודית, אז כמובן אני מעט את קצב הדיבור. יש כאלה שאומרים, אפילו יותר מדי. כמובן שאם בכל מקרה אני לא ברור, גם ברמת המנהלות והאתר וכולי, אז תעצרי אותי גם בשלבים אחרים. נכון, אני אסחק עם זה. כשאומרים האתר, אז האם זה מידאנט? לא, זה אתר שנקרא מודל. כתוב איפשהו שזה מודל דרך אגב? כתוב אצלכם במערכת. עוד דבר מאוד יפה, זה קובץ האקסל שלנו כמובן, כאמור, קישור כאן מחברת הקורס. אני מיד אשתף את זה, נראה אם זה פתוח, לדעתי כן. אם לא, אז אוי לי ואבוי לי, קורסבוק מאוד יפה, ואנחנו נשתף את זה. הופה. זו אה, מחברת הקורס, אה, כפי שאתם רואים כאן בחלק התחתון, יש חלוקה לגיליונות, כשהגיליון הראשון נקרא אינדקס, ומה שהוא מכיל זה בעצם את מספרי ההרצאות, התאריך שלהם, אם סיימתי לעדכן את המחברת, כי אחרי כל שיעור אני מוסיף לכם עוד תרגילים, פתרונות, חומרי עזר, אני רואה שלא הבנתם משהו, אני מוסיף הסברים לפעמים, אז ברגע שאני אסיים את זה, אתם תראו שיש פה וי כזה. וכמובן, התוכן הספציפי של מה למדנו במפגש, זה עושה קצת סדר. חוץ מזה, אני גם נותן שיעורי בית, לא להגשה כמובן, פשוט תכווין, אם אתם רוצים לתרגל עוד את הנושא הזה, אז פיתרו את תרגילים, טק, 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 ואז תהיה כאן אי, הכוונה בהקשר הזה. זהו בהקשר הזה, עם זה זה עובד, מבחינת מבחן אנחנו נתעדכן סופית לגבי מבנה, כשנגיע לשם אני יכול להגיד לכם איך המבחן היה שנה שעברה, מבחן על גבי מחשב ובחומר פתוח, כשבעצם כל היישומים הם באקסל, אם אתם קצת מכירים אקסל, נפלא, אם אתם לא מכירים אקסל, אפרופו, מהירות כפול שתיים, אז באותם המקומות שבהם אנחנו נראה ממש יישום, שנדרש לצורך פתרון וכאלה, נדאג מאוד להעד, ונניח בעת, בעצם שלא נגעתם באקסל אף פעם, חלק יכולים קצת להשתעמם מזה, אבל אין מה לעשות, אני לא יכול להניח שכולם נגעו. זהו, חשוב מאוד, לכל אורך הדרך, גם בצ'אט, גם בכולכם מערב, גם במיילים, גם אני נתתי את הטלפון שלי, מה שהוא מציג, בטח בתקופה הזו, אבל גם באופן כללי, מבחינת הסגנון שלי, דברו איתי. היו חבר'ה שאפילו בסמסטר קודם, שנה שעברה, כשהכול היה קצת יותר טוב, אשכרה אמרו לי, תקשיב, שי, אני, אני מרגיש שהלכתי לאיבוד, ומורכב לי, ובדרך כלל שיחה עוזרת למקד, וגם נותנת טיפה תחושה טובה שאתה לא אטום עם ערמות חומר שהוא בתחום זר לך בהקשר הזה. יופי, אני רואה שגם שלחו קבוצת וואטסאפ לקורס, וזה מצוין גם. זהו, זה בעצם המינהלות, אין תרגילי הגשה, על מבחן אנחנו עוד נדבר. לקראת המבחן כמובן, אתם זכאים בדין, לא רק בגלל התקופה, אלא גם בגלל שהסמסטר יתקצר, אז אתם זכאים בדין לתגבורים נוספים, או תרגולים, חלק יועברו על ידי, חלק אולי המתרגלת, וכן הלאה. נגיע. עכשיו, יש לכם גם את מתרגלת מורן, היא הפיצה לכם הודעה. כל בעיה אפשר לפנות אליה, אבל שזה מאוד חשוב לי אישית, כאילו אתם תעשו מה שנוח לכם, שככל שניתן לפנות אליי, לפחות בשלבים הראשונים של הקורס, כי נניח שנושא מסוים לא הובן, הכל עובר דרך המתרגלת, היא יכולה לתקשר לי את זה, אבל אני לא אדע את עוצמת האימפקט. במיוחד כשאנחנו בתחילת הדרך, עד שאני מבין האם ועד כמה הרקע הוא בכיוון הנכון, ועד כמה המילים שלי נופלות. על אוזניים בשלות בהקשרים השונים שנדון בהם, זה חשוב. אז מאוד מאוד חשוב, דברו איתי בהקשר הזה. זהו. זה לגבי מנהלות. אני ראיתי קצת מה קורה בצ'אט, אתם בסדר, אם אתם רוצים שאנחנו נתחיל תוכן המקצוע, אנחנו נתחיל, אבל אם יש לכם תהיות, מחשבות, או כל דבר אחר שתרצו לשתף בו, ואולי גם יהיה לשירותם של חבר'ה יקרים שרק יצפו בהקלטה, אז בבקשה. כי בגדול אמרתי מהר, אבל לא אמרתי הרבה, נכון? אמרתי. מחברת מסודרת עם כל מה שאתם צריכים, לפי שיעורים, הקלטות מסודרות, עם תיוגים, זמינות מלאה לכל שאלה. מוזמנים, אני בינתיים אשתה משהו. אני גם גיליתי, אגב, שלשתות זה אחלה, כי כאילו אתה רוצה לייצר שתיקה שהיא לא לגמרי מביכה. ככה אתה אומר, בוא'נה, זה לא שתיקה מביכה, הוא שותה, בן אדם שותה ולא מביך, ואז אני נותן לאנשים את ההזדמנות לשאול, אז אני לוגם. חוץ מזה שהתוכנית משודרת בחסות נביאות. שי, יש אופציה לפתוח קבוצת וואטסאפ איתך? בגדול לא. בקטב, אני שוקל להסכים. כי מלחמה. אז שי, מה עכשיו אתה עושה? אז בסדר, אז אני אתחבר נעה לעולם. השאלה אם בים קבוצות הוואטסאפ נמצא משהו. כן, כן. לא, אני בדרך כלל לא, רק אם צריך, אולי כאילו שיהיה לכם יותר קל לתייג אותי במקום לשלוח לי הודעה, אין לי בעיה. אני מקווה שלא תחפרו יותר מדי. אה, בוא נגיד אני אנסה לא להתייאש. בדרך כלל אני גם לא נותן את הטלפון, או לפחות אומר, שלא תעזו להשתמש בטלפון. עכשיו לא, אם קורה משהו, דברו איתי. צמסו לי בזה. אז בסדר, אם זה חשוב לכם, אני אתחבר. אה, תודה. חוץ מהמבחן יש איזה שהם מטלות נוספות? <מחיר, מחיר המלחמה. כן, מה היא צריכת לשאול? חוץ מהמבחן <מבחן> יש איזה שהם מטלות נוספות, קריאת חובה או טבע, כאילו. או, או שהסילבוס זה מה משהו... ש... אני מניחה שהסילבוסים נכתבו טרום המלחמה. כן, לא, גם הקורס הוא מאוד סלף קונטיינד. סילבוס חובה כדי להגדיר את המסגרת ולהלהלה לא, לא, ואתם עושים, אבל הקורס הוא סלף קונטיינד. אם אה, לאחר... קריאה חוזרת במידת הצורך של המחברת ופתרון התרגילים הנוספים שאני דואג לצרף להם פתרונות די מפורטים ומלאים, יש סוגיה שלא ברורה אז צריך להגיד ונחשוב איך אנחנו מטפלים בזה, אבל הקורס הוא סלף contained גם אין באמת ספר מימון שהוא בנוי לקורס הזה, גם אם היינו רוצים כי זה מימון בהדגש, שמצד אחד הוא יחסית בסיסי, מצד שני הוא בהדגש ניהולי, רוב הספרים במימונו שהם סופר טכניים או שהם מגיעים לרמות גבוהות של קבלת החלטות, ואנחנו איפה שהולכים בין לבין, כדי שגם מי שזה הקורס היחידי או העיקרי שלו במימון, יצא עם כלים. בסיסיים כמובן, בואו לא, אף אחד לא יצא עם סמנכ"ל כספים או סמנכ"ל כספים. טוב. השאלה הכי חשובה, אם יש הפסקה באמצע? כן, חייבים. אני מניח שהפסקה. באזור שמונה ועשרה, שמונה, משהו כזה, בואו נראה איך זורם. שאלה שכולם רצו לשאול פה. כן, לא, חייבים הפסקה, את גם תראה, החלק הראשון של המפגש הזה הוא קצת חופר, הוא קצת כללי. צריך הפסקה, מפגש הבא כבר נתחיל עם תרגילים, אין לכם יותר ערני. גם היום יהיו תרגילים, לא לדאוג. טוב ששתיתי, אתם רואים? היו לכם שאלות טובות. אוקיי, אז אנחנו נתחיל לעבוד. Um, הכל כתוב במחברת, אבל שנייה אחת מונולוג פתיחה מאוד מאוד קטן, בסדר? כשאנחנו מדברים על uh, מימון, מימון למנהלות, מנהלים, אבל מימון בכלל, כל העולם הזה של הפייננס, אפשר להכניס אותו לכל כך הרבה זוויות, שזה כמעט... Uh, בלתי מוגבל, היריעה של מימון, מימון פיננסי, מימון אימפקט, מימון עסקים זעירים, מימון מימון מימון. אנחנו עוסקים בקורס הזה במימון בגרסה הקלאסית שלו. באים ואומרים, תראו, תאגידים עסקיים גדולים, או תאגידים עסקיים בכלל, חברות, אבל במיוחד כאלה שהם בסדרי גודל משמעותיים, הדיון במשמעות הכספית של קיומם קשורה בעיקר לשני תתי ענפים. חברות צריכות לגייס כסף, במיוחד בתחילת הדרך או לצרכים של התרחבות או ביצועים ולגיוס כסף אפשר לבצע או באמצעות נטילת הלוואות, זה הגיוני, או מכשירים דומים או בדרך של הנפקת מניות, מה שנקרא צירוף שותפים לחברה, כן? אתה הולך לשארק טנק, אתה הולך לקרישים, אתה אומר אני רוצה 500 אלף שקלים עבור 20% מהחברה, חברה גייסה כסף אם הם באמת נותנים לך הצעה, וזה צד אחד של מימון מאיזה מקור, ואל תדאגו כי הכל רשום, אבל מאיזה מקור הגיוני לגייס כסף ומה המשמעות ואיך זה משפיע. זה צד אחד. הצד הזה יקבל ביטוי בקורס, אבל משני יחסית. המקום העיקרי שבו נדון יהיה קשור להחלטות שקשורות להשקעה. כלומר, סבבה שחברה מגייסת כסף, אבל מה היא עושה איתו? לאן לנתב אותו? מה המשמעות הכספית של הניתוב או של ההשקעה הזו? זה הצד השני. ולמרות שהחלקים האלה הם קשורים, אנחנו ניתן את הדגש דווקא לעולם של ההשקעות, כי זה העולם שאליו סביר להניח יותר מכם ייחשפו. כלומר, הנושא של איך לגייס כסף, האם ליטול הלוואה, או האם להנפיק מניות או מכשירים פיננסיים אחרים, זו החלטה שהיא ברומו של עולם מבחינת הדרג הפיננסי שמקבל את ההחלטה. אז צריך להכיר את זה ברקע, אבל בדרך כלל אנחנו לא ניכנס לזה לעומק. לעומת זאת, להבין פרויקטים שמתנהלים בחברה ואת המשמעות הכספית שלהם ואיך המשמעות הכספית הזו מקבלת ביטוי בקבלת החלטות, זה כבר מאוד בסיסי מבחינת ההבנה שלנו. עכשיו, עדיין דיברתי קצת מהר, אז בואו נגלוש רגע למחברת ונראה את זה בצורה תמציתית וויזואלית לפני שנרחיב על זה קצת. אז שימו לב מה אנחנו רוצים, להבין במה מימון עוסק, במה הוא עוסק. בגיוס כסף, ובאופן שבו נכון להשקיע אותו, זה באופן כללי. בואו נלך לכאן, ללשונית, lecture 1, נעלה הרחק הרחק לעבר הערים והשדות, וזה הכיוון שלנו, אני מדלג על המנהלות, וזה הכיוון. מימון עוסק בהשקעות, מה עושים עם הכסף, ואיך אתה משיג את הכסף או משיגה, החברה. נאיס. Nice. עכשיו, השאלה העיקרית, למה חשוב לדון באופן גיוס המשאבים וההשקעות? התשובה היחסית אינפנטילית תהיה, שי, אתה רוצה לגייס משאבים בדרך הטובה, המשתלמת ביותר, ואתה רוצה תש... לבצע את ההשקעות בצורה הטובה ביותר. נייס. Nice. אבל מה זה אומר בצורה הטובה ביותר? בשביל מה? To what end? אה, oh, החברה צריכה להרוויח. אוקיי, okay, נניח, אבל למה? את מי זה משרת? את החברה, היא מרוויחה. כאן נכנס האספקט של עבור מה. סבבה שצריך לדעת לקבל החלטות השקעה אופטימליות ולגייס משאבים בצורה האופטימלית, אבל המטרה העיקרית של כל גלגלי השיניים בבסיסו של המנוע הפיננסי בחברה זה לייצר ערך כספי, לייצר עושר, ואז השאלה, למי? התשובה בהקשר הזה, לבעלים, לבעלי המניות. עכשיו, אתם יכולים לצקצק בלשונכם ולהגיד, תראה, שי, אתה לא מדייק, המטרה של חברה היא לאו דווקא לייצר ערך כספי לבעלים בלבד, מה לגבי העובדים? מה לגבי המדינה? הרי החברה גם משלמת מיסים, יש לה כל כך הרבה קהלים שמקבלים ממנה ערך, אז עם כל הכבוד, אנחנו הולכים על הגישה המאוד קלאסית. זה נכון שלחברה יש אחריות חברתית, אחריות תאגידית, יש לה ציוני מה שנקרא ESG, שמאוד מקובלים היום, על environmental, social ו-governance, כל מיני ציונים שנותנים לה, כי המהות של חברה היא לתפקד כאורגניזם בחברה שבה היא חיה, ויש לה אימפקט מאוד גדול ויש לזה רגולציה. אבל זה מאוד רחב וגדול. אנחנו רוצים לדבר על מה שמקובל בפייננס, אנחנו רוצים לצמצם את היריעה, נכון? לא להרחיב אותה בצורה שהיא תהיה כל כך מפוזרת שקשה לקבל החלטה, במילים אחרות. לא תחת קורת הגג של הקורס, אבל באופן כללי, ברמה של הבנה ניהולית, זה כמובן מטומטם להגיד שחברה צריכה רק לשאוף למקסם ערך כספי. בטח בעידן המודרני, בטח כשאתה מודד את זה לפי תחזיות פיננסיות כמיתות, מה שנקרא. עכשיו, רוב הדיון בקורס אם כך יהיה בהתאם לגישה הקלאסית הזו, אני אגיד לכם, הנה הנתונים, הנה המשמעות הכספית, מה עדיף. כמובן שאם הייתי מכניס פנימה עוד היבטים ועוד שיקולים, למשל, פרויקט א' מזהם את הסביבה בטירוף, או פרויקט מסוים מבצע ניצול של עובדים, עבירות על החוק, זה הופך להיות מורכב יותר. אנחנו נלך על הדברים הפשוטים. חברה יזמית שוקלת איפה לבנות בניין, מה המשמעויות? עכשיו, השאלה העוקבת היא, אתה אומר, אוקיי, שי, שנייה, תקצר לי. אתה בעצם אומר, מימון זה מהן מה ההשקעות ודרך גיוס המשאבים, או לזהות את ההשקעות ודרך גיוס המשאבים, שתוביל לכך שברמה הכספית החברה תהיה שווה הרבה. החברה היא בגסות רבה, זה לא מדויק משפטית, אבל החברה היא קניין של הבעלים שלה. היא משרתת את הבעלים שלה בכך שהיא שווה הרבה, קניין הבעלים יותר גדול, יותר עשירים, בגסות. איך או מתי חברה מייצרת ערך לבעלים? נניח שאני אומר לכם, וואו, איזה יופי, החברה מבצעת השקעות פיננסיות אופטימליות, והחברה מגייסת משאבים בצורה אופטימלית, ואני מאוד מתרשם מהשימוש שלה בכלים אימוניים לקבל החלטות טובות יותר לטובת השווי שלה. שאלה היא, איך זה מתבטא תכלס? מה מדיד פה? אתה לא רוצה לדבר באוויר, להגיד, קיבלת השקעה טובה, מה מדיד פה? והתשובה הבסיסית, שבדרך כלל מדברים עליה, זה שאתה רוצה שחברה תעשה כסף, אבל לעשות כסף, שוב, זה לא מספיק מוגדר, אז אנחנו רוצים לדבר על יצירת עושר או יצירת ערך לבעלים ועל המשמעות הפונקציונלית שלה, אופרציונלית שלה. ואז אני אומר, אינטואיטיבית, כדי שחברה תייצר ערך, קודם כל, ותגידו לי אם אני לדעתכם אומר משהו מוזר, אתה רוצה שהיא תרוויח הרבה. מה זה אומר להרוויח הרבה, הפרשים גבוהים ככל הניתן, בין הכנסות והוצאות? אם יש לך המון הכנסות, מעט הוצאות, אתה מרוויח הרבה, אתה מייצר כאן עושר. אגב, קל וחומר שזה נכון במישור הפרטי. אנחנו כבני אדם בשונה מחברות, לגמרי מסתדר לנו. אם יש לנו משכורת גבוהה, מעט הוצאות, אנחנו מייצרים עושר. אבל הנקודה היא שבעולם של מימון, ובעיקר מימון החברות, שבכך אנחנו עוסקים, זה נקרא Corporate Finance, אנחנו מסתכלים על זה קצת יותר עמוק. ולפי העולם הזה של המימון, אז רווח בפני עצמו הוא לא באמת זהה לאושר או לערך כספי. למה? אם חברה... מרוויחה או צפויה להרוויח עשרה מיליון שקלים במהלך החיים שלה. למה לא נכון להגיד שהחברה שווה עשרה מיליון? למה כשאנחנו בודקים מה מסתתר בתוך הקופסה הגדולה שמגדירה כמה החברה שווה, במונחים של עושר, במונחים של ערך החברה, אז הרכיבים שאנחנו נראה בתוך התיבה הזו, הם לא רק הרווח הצפוי, אלא עוד כל מיני פריטים. השאלה, מה בדיוק? והאמת היא שיש עוד שני פריטים מאוד קריטיים, ועוד פריט אחד טכני שלא נעמיק בו. אז אני אומר, עושר או ערך החברה, בסדר, רווח. נשמע לי איכשהו סביר, איכשהו קשור. אבל זה לא מספיק, כי כשאומרים רווח, מדברים על ערך מספרי. הכנסות פחות הוצאות. כשאומרים רווח, שימו לב, נניח רווחי החברה עשרה מיליון. האם נותנים, וזו שאלה, האם נותנים ביטוי להשפעה של כמה זמן ייקח להגיע לרווח הזה? עוד פעם, חברה צפויה להניב רווח של עשרה מיליון בעוד חמישים שנה. אני מקווה שמסתדר לכם אינטואיטיבית להגיד, שי, אז לא הגיוני, אם זה עשרה מיליון בעוד חמישים שנה, סביר להניח שהיום זה שווה פחות, לא? השאלה כמה פחות, הרווח לא מדבר על זה, נכון? הרווח אומר, כשיהיו הכנסות, הן יהיו מאה מיליון, כשיהיו הוצאות, הן יהיו שמונים מיליון. מה הנטו? עשרים מיליון רווח, אבל זה לא אומר מה ההשפעה של התזמון שלו. תכף אני ארחיב על זה, אבל בגסות רבה, ערך מספרי של רווח, הכנסות פחות הוצאות, בעצם לא מגלם את ההשפעה של מתי אתה תרוויח את זה, את העיתוי. ואם זה ככה, goes without saying, צריך איכשהו, ובקורס אנחנו נלמד, במפגשים הבאים איך עושים את זה, לגלם את ההשפעות של הזמן. כלומר, איכשהו אני רוצה להכניס למיקסר מאוד גדול, גם את ההשפעות של הרווח, כרכיב יוצר ערך, בגסות רבה, כשכל השאר קבוע, רווח גבוה, שווי גבוה, אבל את ההשפעות של העיתוי, היא רווח בפני עצמו מספר טיפש. תכניס ככה, תוציא ככה, אבל מתי ואיך העיתוי הזה משפיע, אנחנו נדבר על זה. כלומר, אנחנו ניקח גודל שהוא לכאורה רווח, ואז נבדוק בכלים מתמטיים, לג... איך אנחנו יכולים לגלם את ההשפעה שלו על ערך, למשל, ושוב בהמשך נראה את זה מתמטית, יהיה לנו כלי שיגיד, אה, לקבל עשרה מיליון בעוד שנה זה כמו לקבל במיידי תשעה מיליון ארבע מאות אלף, סתם דוגמה. איך מגיעים לחישוב, איך מגשרים על הפער בין הערכים, נגיע. אבל שימוש בכלים מתמטיים מאפשר לגלם את ההשפעות של העיתוי ולהגיע לערך שהוא שלם יותר, שמתחשב גם בעיתוי. עכשיו, עוד רכיב כמובן מרכזי, שנדבר עליו רק בחלקים מתקדמים של הקורס, כי המיקוד שלנו עד הודעה חדשה יהיה בהשפעות עיתוי, כי זה הדבר הבסיסי ביותר שקל מאוד להסביר גם. אנחנו נרצה לעסוק בהשפעות, כמה אקטואלי לתקופה, חבר'ה, השפעות של סיכון. אם חברה צופה שהיא תרוויח סכום מסוים, נשאלת השאלה, רגע, אין תרחישים אלטרנטיביים? הקמתי בית מלון, או אני שוקל להקים בית מלון. הביקוש, נניח, לתיירות בשיאו. אבל מה התרחישים העתידיים? איך זה יכול להתבטא? יש ענפים כמו ענף המסעדנות, שהם בהגדרה בסיכון מאוד גבוה. אז אם אתה צופה, לפי התוכנית העסקית, לפי האומדן, לפי התחזית, שמסעדה תניב לך עשרה מיליון, זה לא כמו להגיד שפיקדון בנקאי ייתן לך עשרה מיליון. עולמות הסיכון הם שונים, וסיכון גם הוא משפיע על ערך. בהחלטות פיננסיות משמעותיות, בדרך כלל, ככל שהסיכון עולה, השווי יורד, ושוב אנחנו נלמד על כל מיני כלים לכמת את זה, להגיד איך. מה זה בכלל רמת סיכון? איך אני מודד אותה? ואיך אני משקלל אותה בחישוב של השווי הכולל. אז גם כאן, שימוש בכלים בעיקר סטטיסטיים מאפשר לגלם את ההשפעות, איך סיכון משפיע על השווי. ואחרון אחרון חביב, מדבר על העובדה שרווח בהגדרה הוא גודל חשבונאי. כלומר, אנחנו לא נעסוק בזה בקורס, אבל שתדעו באופן כללי, כי עוד uh, יש לכם... Uh, אתם תפגשו את דוקטור גלי אינגבר, אני לא יודע, לא זוכר כבר אם הסמסטר הזה או סמסטר הבא, אבל אנחנו לא נעסוק בכך בקורס, אבל רווח הוא לא באמת מגלם כמה כסף אמיתי יוצא מהעסקה. תרגום, רווח למזומן. ומה שזה אומר, חבר'ה יקרים, זה שכשבמימון אני רוצה לדעת כמה כסף אמיתי אתה עושה ומתי, שימוש במילה רווח בעולם העסקי, אגב, בשונה מהמישור הפרטי, כי במישור הפרטי מה ההכנסות שלך? משכורת שנכנסת אמיתי, נכון? ומה ההוצאות שלך? מזומן שאתה מוציא אמיתי. בעולם הפרטי אין כל כך דיון בירידות ערך, הוצאה רעיונית, זה לא הכיוון. אבל בחשבונאות של חברות, בהחלט כן. ולכן... מעבר לזה שרווח לא מגלם עיתוי וסיכון, הוא בהרבה מקרים היום כולל כל מיני רכיבים מסיבות שונות שנכללים בחישובו, אבל הם לא כרוכים במזומן. תרגום רווח למזומן, כי הרווח, בסוגריים, החשבונאי בחברות, לא משקף שינוי במזומן, לא רק את השינוי במזומן, אלא השפעות נוספות. אני אפילו יכול להגיד יותר מזה, בתור רואה חשבון, הרווח בכלל לא משקף מזומן, הוא נועד לשקף פעילות רעיונית, ואם המזומן שונה לגמרי, זה מה יש. עכשיו, אנחנו לא נעסוק בנושא התרגום הרווח למזומן, כי זה נושא טכני חשבונאי, ואתם גם תדברו עליו עם דוקטור גלי אינגבר, אני אתעסק בעיקר בעיתוי, במקום הראשון, מסמן את זה באיזשהו צבע מאוד יפה למענכם, ניקח איזה צבע ספרינגי כזה. והשפעות של סיכון. ונעשה את זה בירוק אולי קצת פחות זעקני, כדי איכשהו לתת לכם תחושה, אולי פלורה, אולי הנידו, כדי לתת לכם תחושה שהדגש של זה יהיה משני. אוקיי, יופי. עכשיו אמרתי את זה וחצי בעל פה, מה שניסיתי לעשות לכם כאן, סוג של מפה שמתמצתת את ההסבר, אבל בואו ננסה להדק קצת את ההסבר הזה, עם מעבר קצת יותר מפורט, אוקיי? יאללה. אז למה... עושר ורווח זה לא אותו דבר, או במילים אחרות, עושר הוא מדד שכולל הרבה יותר רכיבים מאשר חישוב הרווח בלבד. בואו נעשה את זה ככה, אולי גם בעוד דרך. כל זה. כי העיתוי משפיע על הערך, גם אם הוא לא כלול ולא מחומת ברווח עצמו. אם, למשל, יש חברה, חברה א', שמוקמת רק לטובת פרויקט ספציפי, הפרויקט הזה יניב לרווח של מיליון בעוד שנה, וחברה ב' שהיא זהה בכל מובן, כלומר, אותו פרויקט, אחריו היא תתפרק, הפרויקט שווה מיליון, אבל היא תניב את הרווח בסך מיליון שקלים, זה חייב להיות מה שנקרא אפלס טו אפלס, בעוד שמונה שנים. כלומר, ההבדל היחיד בין החברות הוא בעיתוי. שבו יופק הרווח. אני טוען, חברה א', ברור שהיא מייצרת ערך יותר, ערך גבוה יותר למשקיעים. בשני המקרים זה אותו רווח, השווי, הערך, שונה, בפרט בחברה א', השווי יותר גבוה, כי הכסף מתקבל יותר מוקדם. עכשיו, למה לקבל כסף יותר מוקדם? זה שווה יותר. אז קודם כל אפשר לחשוב על זה מאוד אינטואיטיבית, מה שנקרא בליל. חישבו על עצמכם, כי זה, זה פשוט עוזר להבין, גם אם זה לא מדויק מדעי. הבוס שלכם בא ואומר לכם, חבר'ה, מצטער, אני החלטתי על מדיניות חדשה, במקום לקבל את השכר מדי חודש בחודשו, נניח עשרים אלף לחודש, אתם לא תקבלו עכשיו משכורת שנה, סוף שנה אני אתן לכם 240 אלף. לא משנה מה אתם חושבים על זה, תחשבו שנייה על זה שפתאום אין לכם מאיפה לשלם משכנתה, לשלם גלים לילדים, לאכול ארגליות תמרים בלילה קר, פתאום אין לכם את כל זה, תחשבו על אי הנוחות. עכשיו, גם אם אתם אומרים, מה, אז אני אקח הלוואה בינתיים, על ההלוואה אתה משלם ריבית, אתה מפסיד כסף. ולגבי חברות, זה אפילו עמוק יותר, כי אם חברה, או אני כמשקיע עסקי, לא פרטי, יכול לקבל את הכסף מוקדם יותר, אז מה שאפשר לעשות זה להשפיע אותו מוקדם יותר ולהעצים אותו, להגדיל אותו יותר. כסף, אצלנו אומרים בור יהודה נמשך לכסף, אבל כסף גם יוצר כסף כמובן דרך ההשקעות. וזה נקרא, העיקרון הזה שמסביר למה העיתוי משפיע נקרא בין היתר פריון מוצרים כלכליים. כסף יודע לעשות כסף, אז אם תקבל את הכסף מוקדם, תוכל להתחיל את הליך הפריון שמעשיר אותך יותר מוקדם וזה טוב יותר. וכאמור, זה אם אנחנו מקבלים את הכסף מוקדם ומשקיעים אותו. גם אם אני מזניח את זווית הראייה הזו, אז בהרבה מקרים חברות פשוט uh, צריכות לממן את עצמן לצורך הפעילות. אם יש חברה שמצליחה להניב את הפירות מהפעילות שלה, לבתה כסף, אבל עכשיו היא מקבלת את התקבולים מהפרויקט יותר מוקדם, היא יכולה להחזיר את ההלוואה יותר מהר כאמור, לחסוך ריבית. בכל מקרה, טוב יותר, גם ברמה הפיננסית, לא רק אינטואיטיבית, לקבל את הכסף קודם. עכשיו, וכאן כתבתי bottom line זמני, ערך נוצר כאשר מפיקים רווח, וככל שעיתוי הפקתו מוקדם יותר, other things remain equal, כך הערך גבוה יותר. כל השאר קבוע. כי, תבינו רגע, בעולם האמיתי הרבה אומרים לי, שי, מה אתה ליצן? בהרבה מקרים אתה לא בוחר מיליון בעוד שנה, או מיליון בעוד שמונה שנים. בהרבה מקרים אתה צריך לבחור בין מיליון בעוד שנה, לבין שני מיליון בעוד שמונה שנים. ואז איך תבחר? fair enough. אז אנחנו נצטרך למצוא כלים שיעזרו לכמת בצורה ברורה. כמה אותם שני מיליון שווים בהינתן עיתוי קבלתם המאוחר. אנחנו נגיע לשם. אבל כרגע, כדי להסביר ולהמחיש למה העיתוי משפיע, קל מאוד להציג את הדוגמה המאוד בסיסית הזו, כמובן היא לא מגלמת את הדילמות במציאות. כאמור, אמרנו גם סיכון, וגם זה מאוד אינטואיטיבי. יותר מסוכן? שווה פחות. עצם הקיום של תחזית לרווח בחברה יש תחזיות לרווחים, היא מצפה להיות רווחית. זה לא אומר מה הסיכון, האם יש סיכון ועד כמה. עכשיו, מה זה סיכון? יש הרבה דרכים להגדיר אותו, הרבה מדדים לחימוץ סיכון, אבל ברמה הכי בסיסית, סיכון מוגדר בפיננסים בתור עוצמת השינויים, או הפיזור של התוצאות האפשריות. אני אראה את זה לרגע עם דוגמה מאוד נאיבית שאומרת: חברה א' שוקלת להשקיע, באחד מבין שני פרויקטים. פרויקט א', תבצע אותו, היא תקבל מאה אלף בעוד שנה, בוודאות. כי זה פרויקט בערבות מדינה, לא משנה, בוודאות. פרויקט ב', לעומת זאת, הוא פרויקט מסוכן. רגע שי, מה זה מסוכן? זה פרויקט שתוצאותיו נבדלות אלו מאלו, שאתה יכול להיות למעלה ואתה יכול להיות למטה. אתה יכול להצליח, אבל אתה יכול גם להתרסק על הפנים עם ידיים בכיסים. סיכון, פיזור תוצאות. אתה לא באמת יודע מה יהיה, יש סטייה בתוצאות האפשריות, יש תרחישים שונים. ומה שאמרו לנו על פרויקט ב' זה שהוא מניב בעוד שנה קדחת בהסתברות של 50%, אחוז, או 200 אלף בהסתברות של 50%. אחוז. עכשיו, בתרחיש המאוד בסיסי והפשוט הזה, התוחלת, הממוצע הצפוי של הרווח, עדיין 100 אלף. כלומר, אם ישאלו כמה אתה צופה בממוצע לקבל, כי זה הדבר הכי טוב. אתה יכול לתת כאינדיקציה בסיסית, אתה תגיד 100 אלף. אבל שוב, זה לא 100 בטוחים, זה או 0 או 200. וזה אומנם נותן לי בממוצע 100, אבל זה יותר מסוכן. וברוב המקרים, ככל שפרויקט מסוכן יותר, גם אם הסיכון אומר שאתה יכול לקבל יותר, אם במקרה יצליח לך, זה אומר שהפרויקט שווה פחות, משקיעים הם שונאי סיכון, בהגדרה. אז פרויקט ב' לרוב הצרכים וה-purposes יהיה בעל שווי נמוך יותר, למרות ממוצע הרווח הזה. ואז הוספתי, בניתי את זה בשלבים. אתה רוצה לגלם את ההשפעות הכוללות על ערך, תגלם גם את הסיכון. ואז הוספתי, ערך נוצר כאשר מפיקים רווח, ברור, הרבה הכנסות, מעט הוצאות כמה שאפשר. אבל אם אפשר, בהרבה מקרים זה מורכב, להפיק אותו מוקדם, תורם לערך, וסיכון פוגע בערך. שוב, נצטרך ללמוד איך זה משפיע על התוצאות ברמה הכמותית, נכון? כי לפעמים, כשאתה הולך על פרויקט מסוכן, אתה יכול לקבל ממוצע של 150, לא 100, ואז השאלה מה אתה מעדיף, 150 מסוכן או 100 ודאי? במהלך הקורס נמצא כלים שיעזרו לגלם בצורה ברורה את המשמעויות, ממש להגיד, אה, אוקיי, אם זו וזו רמת הסיכון, אז השווי התיאורטי של 150 הוא למעשה 120 או 80, תלוי במקרה. אז נגיע לשם לאט-לאט, אבל זה הרעיון. בינתיים יש לי שאלה בצ'אט. רגע, אולי כמה שאלות? אה, אני רואה שתי שאלות, רגע. 아, כן, אה, אבל שתיהן מעכשיו. האם סיכון לא משפר את התשואה? אה, בדיוק, על זה דיברנו. סיכון יכול לשפר את התשואה, גם את התשואה הממוצעת הוא יכול לשפר, כמו למשל בשוק המניות, התשואה הממוצעת או תוחלת התשואה היא הרבה יותר גבוהה מאשר בשוק האג"ח לאורך זמן, לכן פנסיות וקופות גמל וכולי לצעירים מנותבות לשם במידה רבה, אבל סיכון כשלעצמו פוגע בערך. עכשיו, ברור שאתה אומר, שייקה, יש תחלופה בין סיכון ותשואה, אבל זה כבר עניין של כימות, אתה מבין? סיכון זה רע, עלייה ברווחים זה טוב. מה יותר חשוב? צריך למצוא כלים חישוביים לשקלל את שניהם, אבל אין ספק שסיכון כשלעצמו פוגע בערך, הוא יכול גם להועיל בהיבטים אחרים. אוקיי. אז בעצם אנחנו אומרים, הסעת עושר למקסם value, בפייננס, מביאה בחשבון את תזרימי המזומנים הנקיים המופקים, שזה כמו רווח אבל מתורגם למזומן, שוב אני לא עוסק בהתאמות האלה בקורס, את עיתוים ואת הסיכון, ויצרתי פה סוג של פונקציה, לא באמת אדרוש אותה בקורס אבל זה לפעמים נחמד, value, ערך לבעלים, פונקציה, מושפע מ-cash flow, שזה תזרים מזומנים, כסף, כמה כסף אתה צופה לקבל, מתי אתה צופה לקבל את הכסף הזה, ומה הסיכון הגלום בפעילות, ועוד נדבר בהמשך על איך מודדים אותו. זהו. עכשיו, בעצם בקורס זה המיקרוקוסמוס שלו. כלומר, אם אני מסתכל על הקורס ככה מלמעלה למטה, ובמיוחד בהיבט הרכיבים של ערך החברה שעליהם אנחנו רוצים להשפיע כדי למקסם את ה-value, אז אני אומר, מבחינת תזרימי מזומנים, חבר'ה, בקורס שלנו, תזרימי המזומנים יהיו ידועים. בעולם האמיתי, עצם היצירה של הדאטה סט הזה, של מהם מה תזרימי המזומנים הפוטנציאליים של פרויקט, זה עולם שלם בפני עצמו, שצריך להביא לידי ביטוי את המיפוי של הפעולות התפעוליות והאחרות והעלות שלהן, מורכב. אנחנו נניח שהנתונים הללו קיימים. מה שכן ניתן עליו דגש, בצורה מאוד משמעותית, זה את כל ההשפעות של הזמן. אגב, השפעות זמן כמובן מתבטאות בריבית, אנחנו כמובן נרצה לתרגל את זה לא מעט. ולבסוף, בחלק האחרון של הקורס, ונראה כמה נגיע לשם, אנחנו בלא בסמסטר רגיל, אנחנו נדבר גם קצת על השפעות של סיכון. זה יהיה הכיוון. אז עד הודעה חדשה, וזה אולי טיפ נחמד, עד הודעה חדשה, למעשה נתעלם מקיומו של סיכון. נדון בעולם דמיוני, שבו קיימות השפעות זמן בלבד. עכשיו, למה אתה עושה את זה, שי? כי אי אפשר לדון בכל העולם בבת אחת, נכון? אתה לא רוצה לפתוח פה משהו מטורף, אה, כזה שמתפזר לך את אתה לא רוצה. אתה רוצה לבוא ולהגיד, אוקיי, שנייה אחת. איך זמן משפיע? שנייה אחת. איך סיכון משפיע? ולאט-לאט לבנות את התהליך, מה גם שרוב היישומים הפיננסיים הבסיסיים, כמו חישובי הלוואות, פקדונות וחסכונות וכן הלאה, אפשר לפתור אותם בכלים האלה. גם אם לא אה, בעולם אמיתי. טוב, עם הדבר היפה הזה, אנחנו בעצם אה, יוצאים לנו לדרך, אחרי שנבדוק את הצ'ט כמובן, ואולי נשתה משהו, אוקיי. ונאמר כך. אם אני מדבר רק על, עזוב אותך סיכונים, לא הבנתי כלום, סיבכת אותי, אתה בעצם אומר, שי, איך אתה לוקח מאה שקלים שהתקבלו בעיתוי מסוים, ואתה מתרגם אותם לשווי שלהם בנקודת זמן אחרת. עכשיו, הדבר הפשוט ביותר שאפשר לעשות בהקשר הזה, זה חישוב שנקרא בצורה גסה ערך עתידי. מה זה ערך עתידי בשפה הכי פשוטה שיש? זה חישוב שאומר, תראו, אם אני לווה כסף, אני כנראה אצטרך בעתיד לשלם יותר ממה שלביתי, כי לסכום ההלוואה תצטרף ריבית. ואם אני משקיע, בואו נדבר על השקעה חסרת סיכון, לא נדבר על סיכונים, בפיקדון של בנק יציב סולידי. אז אני מצפה שבמועד פירעון הפיקדון, בעתיד, אני אקבל יותר ממה שהשקעתי בפיקדון. למה? כי נצברת ריבית. לפחות במונחים כספיים יזבו כרגע אינפלציה וזה. עכשיו, אני רוצה בעצם למצוא כלי מאוד בסיסי, מאוד פשוט, במיוחד כזה שהוא נשען על אקסל, אבל גם יש היגיון מאחוריו, שיעזור לי לחשב אם אני מפקיד היום, מה יהיה בעתיד, איך עובד המנגנון של תוספת הריבי. אנחנו נעשה את זה, זה לא יהיה מאוד מורכב, בטח לא היום, לאט לאט אנחנו נגביר את הקצב ונראה עסקאות יותר מעניינות, אבל כרגע, בסיסי. בואו איתי ובואו נראה. אז כאן כללתי את כל הבסיס, ואני קצת מדלג על זה. קבלו. אני עוד אחזור אחורה, בסדר? אני פשוט רוצה שלא תירדמו לי ותעבדו קצת עם הידיים. אני בשורה 193. יש לנו את אבנר, ואבנר המקסים נטל מה שנקרא הלוואת גישור. <אח> למי אכפת? לזה שזו הלוואת גישור? הלוואת גישור, אחד הדברים שמאוד מעניינים ומאפיינים אותה, זה שזו הלוואה, <coughs> סליחה, שנפרעת בתשלום אחד. כלומר, אם אתם מכירים, ברור שאתם מכירים, ממשכנתאות, מהלוואות רכב וכולי, הלוואות בדרך כלל, ברוב המקרים, עובדות בצורה שהן כוללות גם לקבל את הכסף בהתחלה מן הסתם, אבל לשלם בתשלומים. עכשיו, כשמשלמים בתשלומים את החזרי ההלוואה, זה קצת בעייתי, כי קרן ההלוואה קטנה, והריבית משתנה בהתאם וכולי, זה טיפונת-טיפונת מורכב, ואני רוצה בשלב ראשון להיות מאוד פשוט ברמה המתמטית. ולכן, מבחינתי, ברמה הבסיסית ביותר, אני בא ואומר, אוקיי, מה קורה בהלוואת גישור שצוברת ריבית שלוש שנים, סכומה חמישים אלף שקלים, שיעור הצבירה, הוא שלושה אחוז, ו... <אז> הכולל של הקרן, יחד עם הריבית שנצפרה, נפדע בתום שלוש השנים, בלי שום תשלום בדרך שיוצר קצת מורכבות מתמטית בחישובים. ואז אנחנו אומרים, בעדינות, קודם כל, בצורה הכי נאיבית בעולם, גם אם בחיים שלי לא נגעתי במימון, אני יכול אינטואיטיבית להגיד שאם הלוואה נושאת ריבית, של חמישה אחוז לשנה ותוקפה שלוש שנים, אז בסך הכל לכל התקופה זה יהיה חמישה עשר אחוז, לא? חמישה אחוז כפול שלוש, חמישה עשר אחוז, והסכום הכולל שנצבר קרן פלוס ריבית להחזר בתום התקופה, יהיה חמישים אלף, פלוס חמישה עשר אחוז על אותם חמישים אלף, וזה יוצא חמישים ושבע אלף חמש, זה חישוב בסיסי. אנחנו נטען שברוב העסקאות המקובלות מהסוג הזה, החישוב הזה לא לגמרי מדויק, כי הוא לא מביא לידי ביטוי את ההשפעה שוודאי חלקכם מכירים, של ריבית דריבית. עכשיו אנחנו נמחיש את זה, אבל אחרי שנמחיש את זה פעם אחת, נעבוד על זה רק באקסל ולא מתמטית, כדי להמחיש כן נעבוד מתמטית ונאמר, קבלו. החישוב המקובל יותר הוא לא זה, הוא חישוב שנשען על מנגנון שנקרא ריבי ריבית דריבית. מה שהמנגנון של ריבי ריבית דריבית אומר זה שבכל תקופה, בכל שנה, הריבית שנצברת או מתווספת היא על סך היתרה, כולל הריבית הצבורה ההיסטורית. מסורבל? אני יודע, בואו נמחיש. זה ציר זמן שמראה את חלוף השנים. בזמן אפס, מועד של ההווה מבחינתנו, נטלנו הלוואה. חברה נטלה הלוואה. חמישים אלף. הריבית שנצברת על בסיס שנתי כנתון, כן, כן? היא חמישה אחוז. זה אומר שאחרי שנה, אם אני מוציא אישור יתרות מהבנק, אני אראה סכום של חמישים ושניים אלף וחמש מאות. רגע, מה זה הסכום הזה? הסכום הזה הוא בסך הכל המכפלה או התוספת המאוד פשוטה, הקרן המקורית, בתוספת הריבית השנתית עליו. זה הכל. השאלה היא מה קורה מבחינתנו בשנה השנייה, כי גם בשנה השנייה הריבית הנצברת היא חמישה אחוז, אבל בשונה מהחישוב הבסיסי שמניח שאותה ריבית של חמישה אחוז שוב תיצבר בגין חמישים אלף השקלים בלבד, שוב להוסיף עוד אלפיים חמש מאות ריבית, הפעם אותם חמישה אחוזים מחושבים על או ביחס לערך בסיס של חמישים ושניים אלף חמש מאות, שכוללים כאמור גם את ה... ריבית של השנה הראשונה. אז כמובן אני מגיע לערך שהוא יותר מ-55,000, 55,125, ושוב, בצורה גסה, איך הגעתי לזה? דאבל קליק, 52,500, כי זה היה בתום השנה הראשונה, לא נגעתי, ועוד חמישה אחוז נוספים שעכשיו יחולו על כל ה-52,500, לא רק על ה-50,000 המקוריים, ובעצם מגולמת כאן ההשפעה שהריבית הזו חלה לא רק על הקרן, אלא גם על הריבית שנצברה וטרם שולמה. התהליך היפהפה הזה, או המכוער הזה, תלוי באיזה צד של המפה אתם לווים או מלווים, חוזר על עצמו עוד פעם, גם בשנה השלישית. חמישה אחוז ריבית פה, בתום השנה השלישית, מה הולך להיות? הסכום הזה, חמישים וחמישה אלף מאה עשרים וחמש, פלוס ריבית של חמישה אחוז ביחס אליו. זה המספר המכוער הזה, אבל בואו נציג את זה בדאבל קליק, 55 אלף, מה שהיה בתום שנה שנייה, פלוס חמישה אחוז תוספת עליו, כולל הריבית ההיסטורית שטרם שולמה. עם הדבר היפה הזה אנחנו כמובן מגיעים למנגנון של ריבית דריבית, אבל בתהליך שהוא מאוד איטרטיבי, זה הסכום הכולל שנצטרך לשלם, וזה הדרך שבה אנחנו בדרך כלל נתייחס לדברים בקורס. אבל כמובן כדי לקצר קצת, אפשר במקום כל המהלך הזה פשוט לקחת את החמישים אלף ואז. אם אני כופל אותו באחת ועוד חמישה אחוז, אני מגיע ליתרה לתום השנה הראשונה. עם את כל הביטוי הזה, אני כופל שוב באחת ועוד חמישה אחוז, וזה מאוד חשוב לכפול ולא לחבר, כי כל הסכום הזה כולו מוסיפים לו עוד חמישה אחוז, כולו. אז בעצם הסכום הזה הוא חמישים ושניים אלף חמש מאות, ולכולו לכולו אני צובר עוד ריבית של חמישה אחוז, ואז על כל הסכום הזה אני צובר עוד ריבית של חמישה אחוז. אני מקבל כמובן את אותו סכום, וזה עובד נפלא, אבל כמובן שאנחנו רוצים להכליל את זה, במיוחד כשהריביות הן קבועות, בעצם אנחנו אומרים, אפשר להגדיר. בחישוב מתמטי מקוצר, אם אני רוצה לחשב ערך עתידי, מה יהיה לנו בעתיד, כמה נצטרך להחזיר בעתיד, מה יצטבר בעתיד של קרן ראשונית כשהריבית קבועה וכמובן פירעון בתשלום אחד אז אני עובד עם הנוסחה הזו ומה המאפיינים שלה pv זה הסכום הראשוני המופקד r זו הריבית התקופתית 5% n זה מספר תקופות הריבית 3 ובעצם כמו שרואים פה נפלא עכשיו זה משחק בעיקר על סוגיה של חישוב מתמטי. ולמרות שבחלק מהמקרים נציג את החישובים המתמטיים האלה, כי אקסל הוא קצת קופסה שחורה, אני אומר ככה, אתם מזינים, אתם לא יודעים מה קורה מאחור וזה קצת מקשה על ההבנה ועל הפרשנות לתוצאות, אבל בתכלס, ברמה הפרקטית, עובדים עם אקסל. וכדי לחשב ערך עתידי, מה הסכום הכולל שהצטבר בעסקה כזו פשוטה, שאתה נוטל אותה במכה ואתה מחזיר אותה במכה, והיא צוברת ריבית דריבית בדרך, אז הדרך שלנו זה פשוט להגדיר פחות או יותר את הפרמטרים של הנוסחה הזו, ואקסל עושה את החישוב לבדו. עכשיו ההגדרה של הפרמטרים היא לא בדיוק בצורה הזו, יש לאקסל הגדרות קצת אחרות מבחינת הסימונים, אבל אנחנו נתרגל את זה הרבה וזה יהיה לנו די פשוט, אז בואו נראה. וכאן אני מאט עוד יותר, בסדר? כי מבחינתי אמרנו... לא יודעים שום דבר באקסל, אין לנו מושג. אני מסתיר אתה אפשר לשאול שאלה? בטח. יכול להיות שאני קצת מתקדמת, אבל מה קורה שהפירעון הוא לא בתשלום אחד? אז נצטרך כלי אחר. אבל למזלנו באקסל, בשונה מחישובים מתמטיים, הכלים מתאחדים. כי את ההתאמה לנוסחה אקסל עושה מאחורי הקלעים, וזה נפלא. אוקיי, תודה. אבל כרגע אנחנו נתחיל מסכום בודד. ונאמר אילו פרמטרים אקסל צריך כדי לחשב ערך עתידי לסכום בודד <coughs> בריבית קבועה אגב בשינויים קטנים זה יהיה תקף גם לסדרות אבל כרגע בסכום בודד אז ההגדרות של אקסל מופיעות לנו ולא צריך לזכור בעל פה גם בגלל שהמבחן עם חומר פתוח אבל גם בגלל שאקסל הוא חבר טוב כשאני רוצה לחשב באמצעות פונקציית אקסל ערך עתידי כל מה שאני צריך לזכור זה בעצם, וגם לא, כי אפשר לחפש באקסל, אבל זה לזכור שהשם של הפונקציה הוא Fv, Future Value Fv. אם אני כותב באקסל שווה, שתמיד זה הפתיח לביצוע פונקציה מתמטית, ואז Fv, ואז אני פותח סוגריים, אוטומטית אקסל מציג לי בתחתית המסך, ולכן עשיתי צילום מסך שתוכלו לראות את זה בגדול, נגדיל את זה לרגע קצת היסטרי ברשותכם, הנה, אקסל מציג לי בתחתית המסך ממש רשימה של כל הפרמטרים שהוא רוצה, הוא רוצה פרמטר שנקרא rate, ואגב אנחנו כמובן נרשום את זה, אבל זו הריבית, וזה נשמע לי הגיוני, הוא רוצה פרמטר שנקרא n pair, זה בעצם ה-n שלי, אבל זה קיצור של number of periods, כמה תקופות ריבית, יש צבירת ריבית, הוא רוצה לדעת את הפיימנט שזה סוג של פרמטר שלא נצטרך כרגע, כי פיימנט זה אומר תשלום תקופתי קבוע, כמו החזרי משכנתא קבועים, או השקעה בתוכנית חיסכון בתשלומים קבועים, וכרגע אנחנו לא שם, למרות שהתנועה רצית את זה. ו-pv הוא כמובן הסכום הראשוני שמופקד, או הסכום הראשוני שאני לווה, תלוי במקרה. בואו נגדיר את זה לרגע, נשים את הטייפ בצד. נגדיר את זה לרגע ונראה איך זה עובד, אז בואו איתי, הנה, מחקתי פה הכל, כן. אז אני רוצה, נתקלתי בעסקה, אני רוצה לחשב לערך עתידי באמצעות אקסל, אני רושם לעצמי את הפרמטרים וההמלצה שלי זה לא ישר להריץ בנוסחה, אלא לסדר את הפרמטרים בטבלה יפה כזו. אני אומר, אני רוצה לדעת מה הרייט, ומה זה רייט שי? עוד פעם, תגדיר לנו, זו בעצם ריבית תקופתית. אוקיי. אבל מה זה ריבית תקופתית? ריבית ליום? ריבית לשנה? לא, לא, לא. הריבית שנתנו לי, ריבית תקופתית. האמפר, כאן זה ייכנס העניין הזה, האמפר, מגלם בהגדרה, חבר'ה, צריך לשנות את זה טיפה, את מספר תקופות הריבית. במפגש היום זה יהיה פחות קריטי, כי אני לא אצלול איתכם לעומקם של אנקדוטות, אבל אנפר בעצם אומר, אם הריבית היא למשל לשנה, האמפר יהיה מספר השנים, או בשפה פשוטה, ההגדרות הן, אמפר זה מספר תקופות הריבית. וכדי שיהיה קצת יותר ברור, בואו שנייה אחת ניישם את זה לפני שנמשיך לפרמטרים הבאים, כן? הרייט פה, הריבית, חמישה אחוז, נכון? תודה רבה. הריבית הזו היא ריבית שנתית והיא נתונה. נפלא. לגבי האמפר אני אומר, אה, שנייה אחת. אם נתנו לי כאן ריבית שנתית, אז האמפר חייב לדבר בשפה של יחידות זמן של שנים. הואיל והריבית שנתית, נזין באמפר את מספר השנים. רגע, שי, ואם הריבית הייתה רבעונית, אז הייתי מזין באמפר את מספר הרבעונים. ואם הריבית חודשית, הבנו את הקטע, אני מקווה, אם לא, אנחנו נתרגל, בינתיים, ריבית שנתית, מספר שנים. אוקיי. פופ, שלוש. לא שלושה אחוז, שלוש רגיל. נבלולי עושה לי את זה לפעמים, עושה לי בעיות, אבל אני לא אתייאש ממנו. אוקיי. הדבר הנחמד הבא שהמתוק הזה רוצה, ממש לפי נוסחה, זה את הפיימנט. הפיימנט, בכל החישובים עד שנגיע לסדרות שאת רוצה, הוא יהיה אפס. למה? כי פיימנט תמיד מתאר תשלום תקופתי קבוע בעסקה. שוב, הלוואה, משכנתה, תשלום קבוע של החזרים. הפקדה לתוכנית חיסכון בתשלומים, הפקדה של סכום קבוע בתשלומים. כל חודש, כל שנה, משהו שחוזר על עצמו מחזורי קבוע. כאן אין תשלום תקופתי קבוע, יש רק ליטול את ההלוואה ולסלק אותה בתום התקופה. אני אוהב לקרוא לזה אתה לא, לא משלם רק את הריבית אבל בזמן הזה? כאילו לא. אתה לא משלם את הריבית כל חודש? כאן לא. אה, כאן לא. נכון. כן. אין כאן תשלום תקופתי קבוע, ולכן אני אוהב לקרוא לזה עסקה פשוטה. ובכוונה אני לוקח עסקה פשוטה, אתה יכול להגיד זה פחות נפוץ, הכל בסדר, בונים את זה לאט. ו... לא שאלה. כן, בטח. רק כדי שאני לא אשאר מאחור באיזה שלב. ב... בעצם מה שאתה אומר זה שאני עכשיו לוקח 50 אלף שקל ב... ב... אני... אני הולך שנייה לגדול, למאקרו לפני זה. אני, אני לוקח 50 אלף שקל בתאריך X כעבור שלוש שנים אני מחזיר 50 אלף שקל פלוס כל הנוסחה שאמרת, זאת אומרת, אני לא משלם כלום חודשי, שום דבר, רק מחזיר בעוד שלוש שנים, כולל הריבית שצברנו, נכון? נכון ואיפה זה כתוב כמובן, כי זה לא טריוויאלי ויש הרבה עסקאות שלא עובדות כך, זה כתוב מפורשות בשאלה. בסדר? ומה קורה במקרים אחרים, יותר נפוצים? לאט לאט. שדה. ואז אנחנו אומרים, אוקיי, אז יש לנו את הפיימנט שהוא אפס, הוא עוד יהיה רלוונטי בהמשך הדרך, ומה לגבי PV? אז שני דברים. קודם כל, למה הוא בסוגר מרובה? למה הוא בעונש? והתשובה <והוא תשוב> <תשוב> היא לא. pv הוא לא בעונש, הוא פשוט שדה אופציונלי. מה זה אומר שדה אופציונלי? זה אומר שתכף אני הולך להפעיל נוסחה על כל השדות הללו. אם יהיו חסרים לי בנוסחה אחד או יותר מהשדות שאינם מסומנים בסוגר מרובע, הנוסחה עדיין תעבוד, כלומר היא לא תוציא error, היא לא תוציא שגיאה. לעומת זאת, אם אני לא אכלול שדה שהוא בסוגריים, אז הנוסחה לא תפלוט שגיאה. זאת אומרת, מבחינתנו זה לא באמת משמעותי, כי אנחנו תמיד נדאג להזין pv, אם אין סכום ראשוני, פשוט נזין אפס, אבל שתדעו למה הסוגריים האלה באופן כללי. אני לא רושם את זה אפילו בביאורים פה, כי זה רק מה שנקרא עניין טכני. אז מבחינתי, מה זה ה-pv הזה? זה בעצם, שימו לב טוב, קרן, סכום ראשוני, של ההלוואה, ואם זו הלוואה, אני מסמן או מזין אותה בשדה ה-pv, בפלוס. למה? כי הלוואה זה סכום כספי שבזמן אפס, בהווה, אני מקבל. שמדובר בהלוואה שכמובן אני נוטל, כן? אני לוקח אותה. אז אם אני לוקח הלוואה התזרים נכנס, ואני צריך להזין אותו בסימן חיובי. או קרן ההשקעה. אם אני הצד המלווה, או הצד המשקיע לצורך העניין, משקיע בפיקדון, בחיסכון, אז אני מזין את הערך המספרי של קרן ההשקעה בסימן שלילי, כי כסף יוצא, מה לעשות? במקרה הפרטי שלנו מדובר בהלוואה והסכום שלה נתון. אני רושם את זה בפלוס. שי, למה? אבל הלוואה זה שלילי. לא, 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 לא. אל תדברו על שלילי חיובי, אנחנו לא בשיעור על ערכים, אנחנו רוצים להגיד האם התזרים הזה הוא נכנס פלוס או יוצא מינוס בזמן אפס, בפרזנט. וסכום הלוואה מזכה את חשבוננו בפלוס בזמן אפס, יופי, ולהפך, אם זו הייתה השקעה. הפרמטר האחרון הרלוונטי מבחינתנו, ‫סיטי רייט, אנט פר פיימנט, פי ויש לי פרמטר של טייפ. עכשיו פרמטר טייפ הוא פרמטר מאוד ספציפי, שרלוונטי רק לעסקאות מאוד ספציפיות בסדרות של תשלומים קבועים. לאורך רוב הקורס, כנראה שאפילו לאורך כולו, אני אתעלם מזה, בסדר? אז כרגע אני לא רוצה לדבר על זה יותר מדי, לא צריך אותו, נשים אותו בצד, אם אין לנו זמן נגיע. אז כרגע מבחינתי אלה כל הפרמטרים שאני מזין באופן קבוע בעסקאות מסוג זה, כשאני רוצה לדעת מה הסכום העתידי. אז מה ה-FV? אני כותב, מבחינתנו נתעלם מטייפ עד הודעה חדשה, זה פשוט כאילו לא קיים, בסדר? יופי. ואז Fv, ובואו ניישם לאט. once הזנתי את הפרמטרים, בלי טייפ, לא משנה טייפ, שווה. למה שווה? להגיד לאקסל שמטרתי לבצע פעולה חישובית. אם לא ארשום שווה וארשום Fv, אקסל יחשוב שאני רוצה להזין את מחרוזת הטקסט Fv, אבל זה לא מה שאני רוצה. אני רוצה שיבצע עבורי פעולת חישוב. אז שווה Fv ופותח סוגריים. ואז אקסל, בדומה לצילום המסך המוגדל שיש לכם פה, אומר לי, תן לי אחי את הרייט, פסיק, את האמפר, פסיק, את הפיימנט, פסיק, וכן הלאה. הדרך שבה אני מזין את אקסל בארגומנטים האלו, זה על ידי uh, הקלקה, כלומר, שווה אבי, הפרמטר הראשון שהוא רוצה זה רייט, אני עובר עם העכבר, עם הסמן, קליק על השדה שמכיל את ערך הרייט. הוא כותב לי d227, שזה מספר התא, אבל מה זה משנה? העיקר שכל הנמלים רצות, והתא והערך הזה מסומן בהתאם, בתור ארגומנט ראשון, בתור ארגומנט הרייט, שאקסל רוצה לקבל כפרמטר ראשון בחישוב fv. פסיק, נתתי לו את הרייט. הפרמטר הבא, ראו כאן מצד שמאל זה יותר ברור, הוא רוצה את ה אין בעיה. קליק על ה פסיק, חייבים פסיק. הוא רוצה את הפיימנט, חייבים, גם אם אין פיימנט אני מזין אפס. ‫סיק, הוא רוצה את ה-pv, ‫ונכון שלכאורה הוא רוצה טייפ, אבל אמרנו שלא חובה, ועד הודעה חדשה נתעלם מזה, אני סוגר את הסוגר. ‫אפי, 57,881, איזה יופי. כמו החישוב המתמטי, אבל, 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 במינוס. למה? יש לכם רעיון? כי הרי כשפה חישבתי מתמטית, יצא לי אה, מספר בערך מוחלט. מה למה הוא כותב לי פה מינוס? זה שחל שחל. מה שהוא חישבתי למה. הפוך מהלוואה. אתה לא מכניס, אתה מוציא את המוציא, זה. פול, בא... פול. אקסל, בשונה מנוסחה מתמטית, הוא חכם. בחישובי אבי הוא לוקח בחשבון את הקונטקסט של העסקה. ואת הקונטקסט זה אומר, האקסל אומר, אח שלי, אם אתה מקבל היום חמישים, אני משער שהריבית הזו תצוור לרעתך ותצטרך לשלם אותה, a.k.a מינוס, תזרים יוצא, בעתיד. נרשום, התוצאה המתקבלת היא שלילית, כי אקסל, בשונה מהחישוב המתמטי שהוא בערך מוחלט, יודע להביא בחשבון את העובדה שאם התזרים הראשוני חיובי, כנראה מדובר בהלוואה ונצטרך לשלם בעדה תזרים שלילי בעתיד. ואם אתה מלווה אז זה, זה יהפוך? כאילו ב-1 ל או שב... למשל, שזה... נניח שאני הבנק, כן? בקצב הזה אני אהיה בנק. אני אומר, אם אני הבנק, אני בזמן אפס צריך לשלם 50 אלף שקלים, או יותר נכון להעביר אותם ללווה. כמובן שאני מצפה בתור בנק, שכתוצאה מכך בעוד שלוש שנים יהיה לי תזרים חיובי, שיאבא את ההחזר מצד הלווה, אז אוטומט. לא צריך לחשוב על זה, אבל אני כן צריך להזין את הערכים בסימן המתאים, כי כשהעסקאות, כי לכאורה עכשיו תגידי שם, אני תמיד אזין במינוס. זה יעבוד לך טוב כעת, אבל ככל שנגיע לעסקאות מורכבות יותר, עם יותר פרמטרים, אז לחשיבות של הסימן וחישובים של אקסל תהיה חשיבות, אז כדאי לחנך את עצמנו מלכתחילה נכון. אנחנו חובשים את כובעו של הלווה, אז 50 אלף בפלוס, התוצאה במינוס, כי זה משהו מחסר. יש לי שתי שאלות שם. על הנתונים. יש מקרים שאנחנו נשתמש במספר שנים בחודשים, כאילו, כמו שציינת את זה, אבל נניח 12, או 11, או 3, או 4 חודשים? בהחלט. בוא נעשה איזו דוגמה קטנה על זה. אני לא יודע איפה זה. מה שסיוון שאלה, אז פשוט מציבים בה פעם, נכון? כן, אבל אני רוצה להראות לכם את ההתאמות לזה, כדי שלא לדבר על זה באוויר, כי אז חלק הבינו חלק לא. אני אגיע לזה, בסדר, סיוון? אני כרגע רוצה... באו רגע, ועוד שאלה התקנה? בבקשה, נכון. תקשור לנתונים, ה-PV, ציינת שזה בסוגריים, כאילו, כי זה לא אה, מחייב, אבל כאילו זה העיקר הנוסחה. זה עיקר הנוסחה, אבל זה לא מחייב ברמה של אה, טכנית. כלומר, נניח שאני מוחק את זה. אין לי פה אירו. ברור שזה לא נכון, כי יש PV, אבל הנוסחה יודעת לעבוד. בסדר? לעומת זאת, אם אני לא מזין את הפיימנט, יותר נכון, זה לאו דווקא לא להזין את הפיימנט, אלא פה. אני בא ואומר, לא רוצה להזין פיימנט. זה היה הפיימנט בשדות? אני לא זוכר. כן, זה היה פיימנט. לא ש... רוצה להזין אותו. ככה, הנה, אין לי פיימנט. עכשיו התוצאה הזאת תפוקה לגמרי. זאת אומרת, ששדה הפיימנט הוא בכלל, שדה הפיימנט הוא שדה חובה להזנה, שדה ה-PV הוא לא חובה להאזנה? לגמרי בפן הטכני. אני לא אומר חס וחלילה שאל תזיני PV ויהיה טוב. לא. את חייבת להזין אותו כי יש פה PV. אבל האם האקסל יודע לטפל גם במקרים שבהם לא תזיני את שדה ה-PV? למשל במקרה שבו את משלמת תשלומים קבועים בלי סכום ראשוני? כן. אבל שוב, מבחינתנו, פשוט זה כאילו כחידוד, מבחינתנו אנחנו תמיד נעבוד עם ה-PV הזה. כלומר, עם כל הפרעה. לא, הפרט. לא הכי הבנתי, אבל uh, כאילו לא מה שהבנתי. הרי תחשבי על זה שיכולה להיות בעסקה סיטואציה שבה את למשל משקיעה אלף כל חודש, או כל שנה, ואת לא משלמת תשלום חד פעמי, או לא מקבלת. זה יכול להיות, נכון? אוקיי. Okay. בצורה כזו, אז כמובן שאני יכול לקבל כאן תוצאה. לעומת זאת, אם אני אנסה לבוא ואני אראה לך את זה, רגע, הנה, שווה fv של ריבית עם מספר התשלומים, עם התשלום, הוא מבקש ממני pv, אבל אני אומר, לא רוצה לתת לך pv. לא רוצה. כי אין pv, כי אני רק מפקיד פה תשלומים, בלי סכום ראשוני. התוצאה תהיה מושלמת. אבל את לא יכולה לוותר על הפיימנט. כי אם תשימי לב, השדה של ה-PV בחישוב ההגדרה פה מופיע אחרי ה-Payment אז איך תזין PV בלי להזין payment? יהיה אשר יהיה, השדה הזה הוא שדה חובה. אוקיי, okay, כאילו, אני פשוט מבינה שזה עניין טכני, אבל... טכני, טכני. אני מצטרף okay. לשאלה של סיוון, בעצם אין שום סיבה לא... לא... אין סרט בעולם שאני לא מאזין PV, גם אם הוא אפס. עזוב שנייה טכני לא טכני, ברמה המתמטית. זה יכול או להזין פי לא פול קיימת. פול. לא, אם אין לך תזרים חד-פעמי ראשוני, אתה לא חייב להזין פי זה לא... אבל מבחינתנו, כדי לייצר סטנדרטיזציה, בכל חישובי ערך העתידי, אני תמיד כולל את זה. כי למה לי להגיד פעם אני כולל, פעם אני לא כולל? אלה הפרמטרים. יופי, אז תהיה לי שורה מיותרת. أو. זה הרבה פחות ברור, לדעתי. בגלל שזה עניין כל כך טכני. גם... זה עניין אקסלי, כי כשאתה עושה חישוב מתמטי, אתה מפריד בין הרכיבים. אקסל משלב את הכל. אוקיי, שאלה שתיים. ראובן נטל הלוואה בסך 400,000 שקלים. ההלוואה... פה או בזמנים? אוי, צריך כבר לצאת לזה. טוב, אז זה היה הבסיס שלנו, אני רואה שכבר 8 ו-17, אני לא רוצה אה, למרוח הרבה זה, כשאנחנו עייפים. אז בואו נעשה לרגע, כי גם היו שאלות תוך כדי, אז אולי חלק איבדו קשב, אני רוצה שנייה אחת לעשות סיכומון ביניים נוסף לשאלה הזו, ואל תדאגו, אנחנו נתרגל אותה וגם שכלולים שלה אחרי ההפסקה. אבל בינתיים סיכומון ביניים איטי והדרגתי, ותגידו לי אם זה מסתדר או לא. אני אומר כך, הופ. בעסקאות שבהן, סיכומון ביניים. בעסקאות שבהן מטרתנו לחשב. את הסכום הכולל שיוחזר או ישולם בתום התקופה בגין הלוואה הנפרעת בתשלום אחד, לעיתים קוראים לזה בלון, ואו נרצה לחשב את התקבול הכולל בתום התקופה בגין הלוואות, סליחה, הפקדות. בתשלום אחד נפעל כך הגדרת פרמטרים לפי ריבית תקופתית רייט, לפי מספר תקופות ריבית אמפר, לפי אה, השארתי פה את הפיימנט, חצוף. לפי מספר תקופות ריבית אמפר, לפי תזרים תקופתי קבוע, payment שהוא תמיד יהיה אפס כי זה תשלום אחד, אין פה תזרים תקופתי קבוע סדרתי, נרשום כאן סדרתי גם, אולי זה יעזור להבין למה, וקרן ראשונית pv בסימן חיובי או שלילי לפי סוג העסקה. אחרי שיש לי את כל הפרמטרים הללו, כל מה שאני רוצה לעשות זה להפעיל את נוסחת pv, fv, נוסחת fv ונפנה לפרמטרים בסדר המבוקש. כמובן אנחנו נתרגל את זה עוד, אבל זה יהיה הכיוון. רגע. זה הלוואת גישור? לא, לא הלוואת בלון. תלוי. הלוואת גישור זה סוג של הלוואת בלון מאוד uh, ככה אגרסיבית בדחיית התשלומים. אבל אנחנו בכל מקרה נעבוד בהקשר הזה עם נתונים, בסדר? Okay. Okay. אם יהיו תשלומי ביניים אנחנו נדאג לציין. המחברת עם כל ההערות שאתה מוסיף תוך כדי תעלה בסוף? כן, כן, היא תמיד שם, זה אותו לינק, והוא מתעדכן אוטומטי. תודה. Mm, ולפעמים יש לי גם קצת כפילויות, כי לפעמים אני עובר על הדברים ואז אני רוצה לתמצת לכם טיפה את התהליכים. זהו. אז אנחנו נצא להתרעננות יפה. כאשר אנחנו נשוב בשמונה וארבעים, אין לכם שום סיבה להתייאש, כי אנחנו נתרגל לפחות עוד שתי שאלות כאלה לאט ובעדינות, ואז נראה כל מיני שכלולים קטנים בהקשר הזה. זהו, מקווה שתהיה לנו הפסקה שקטה, ויהיה לנו כיף יחסית. מתי חוזרים? עשרים לתשע. טוב. תודה רבה, גאה. אוקיי. תודה, שי. טוב, עוד קצת תרגול למי שהצליח לשרוד עד השעות הקטנות. אה, רגע, אני רואה בינתיים עוד שאלה. אפשר לתאם לטלפון, ארתור? אה, ניב אומר סלש את, אני גרוע בזיהוי מגדרי לפי שמות. שי, תגיד, הנוסחה המתמטית משתנה כשהריבית משתנה? אז התשובה היא כן, נלמד את זה בהמשך. גם השאלה מה זה ריבית משתנה, אנחנו נעסוק בעיקר בריבית משתנה וידועה, אבל זה משתנה בקטנה, אפרופו משתנה, פן אינטנדד, פשוט המכפלה נהיית יותר מגעילה, ובעבודה באקסל נצטרך לחלק את זה על כל שינוי ריבית. נגיע, נגיע. עכשיו, אנחנו רוצים לתרגל קצת את הבסיסי עדיין, מי שזה קצת משתעמם לא נורא, יכול ללכת ראשון מוקדם היום, אבל מי שצריך טיפה את החיזוקית, אז בואו נעשה את זה ביחד. את זה פתרנו קודם, או oh, שאלת ראובן, שורה 260 בגרסה העדכנית, והיא אומרת כך: ראובן, רובינו שלנו האהוב, נטל הלוואה בסך 400,000 שקלים. עכשיו, ההלוואה נושאת ריבית שנתית בשיעור 3%, היא נצברת במשך חמש שנים, משולמת יחד עם הקרן, בתום התקופה, דברים יפים. ושאלה פשוטה: מהו הסכום הכולל שיחזיר ראובן בתום התקופה, וכמובן יש כאן פתרון, אבל אנחנו נסתיר אותו לרגע, לא קרה כלום, התוצאה הסופית לא משנה, ואז יהיה לנו גם הרחבה קטנה, אז bear with me. קודם כל, מעבר לזה שקודם עשיתי המחשה, המלצה חמה לתלמיד ולתלמידה, ככה מה שנקרא כמידע צופה פני עתיד, לקראת ההסתבכות המסוימת שתלווה אותנו, מומלץ להסתגל לסגנון חשיבה וניתוח שאלה לטובת העתיד, שיזהה את סוג השאלה לפני התחלת הפתרון. כלומר, אני לא אוהב לפתור רק שאלה בסגנון הזה, ואז רק שאלה בסגנון אחר, ואז רק שאלה בסגנון אחר, מערבבים את השאלות, אתה לא מבין לאן לגשת. לא. בואו נסדר את זה מעבר לרמה הטכנית, איך אני מנתח שאלה. ואני אומר, סוג העסקה פה, בגדול, הלוואה או השקעה, אני אלך על הלוואה במקרה הזה. נחמד. עכשיו, מטרה, מה אני רוצה לחשב בהלוואה הזו? אני רוצה לחשב ערך עתידי, מצבר, סכום כולל, יופי. שאלה המנחה הבאה היא, האם העסקה פשוטה, סלש בלון קיצוני, שנוטלים את ההלוואה היום ומחזירים בתשלום אחד בעתיד? כן. עכשיו, כמובן תגידו, שייקי, אבל זה כל מה שלמדנו, ואם אחת התשובות כאן הייתה לא או משהו אחר, אז נלמד, אתם מבינים? אבל אני רוצה להיכנס למוד חשיבה שאומר, אני מגיע לשאלה, איך אני נוהג לאפיין אותה. וגם אם אין בזה הרבה ערך כעת, אני מאמין שיהיה בזה ערך גדול יותר בהמשך, לעשות סדר בדברים. עכשיו, אני מגדיר את הפרמטרים, עכשיו כשיש לי את כל הנתונים, אני יודע איך אני עובד, אני מכיר את מתווה העבודה, שדאגתי גם לסכם פה, זה בדיוק אותו מתווה עבודה. והנה הפרמטרי, במקרה הכינות היא מראש, בהחלט אפשר לעבוד עם תבניות, גם במבחן, אין בעיה לעבוד עם תבנית, לעשות copy-paste. ואז אנחנו אומרים, קודם כל ריבית, הריבית השנתית, שלושה אחוז. תענוג צרוף, בואו איתי, יופי. הלאה. ואם אני ממהר, תגידו לי באהבה, אבל ריבית נתונה. הריבית הזו היא שנתית, ולכן ה שמייצג את מספר תקופות הריבית, יהיה מספר השנים חמש שנים. לגבי פרמטר הפיימנט, בגלל שאין כאן, לא נגיע היום, לעסקאות בתשלומים קבועים, אלא עסקה פשוטה, התחלה וסוף, פיימנט כפרמטר חובה הוא אפס. ה-PV, שהפעם לא ציינתי אותו בסוגריים, אתם תסלחו לי, הוא קרן ההלוואה בסימן חיובי, או לחילופין אם זו הייתה השקעה, בסימן שלילי, סימן חיובי 400, ולהפעיל את פונקציית ה-FV. למרות שזה עניין מאוד טכני, בואו נעשה את זה עוד פעם אחת, ביחד, שווה FV תך סוגריים. כאמור, גם אם זה קצת קטן לכם כרגע, אקסל לגמרי אומר לי מה סדר הזנת הנתונים בנוסחה. הוא אומר לי, תן לי את הרייט. קח את הרייט, פסיק. הוא אומר לי, תן לי את האנפר קליק על האנפר, פסיק. הוא ממש מבקש את הפיימנט ואני אאתר לבקשתו, פסיק. אז הוא אומר לי, אחי, לפני הטייפ המסריח הזה, שאף אחד לא מביט עליו, תן לי את ה-PV. כך. עכשיו, אני כבר אומר לכם, וזה משהו שתסתגלו אליו לאט-לאט כשתבחנו את סבירות תשובותיכם, אני מצפה לתוצאה שלילית. למה, שי? כי אקסל הוא חכם, ואם אתה מזין לו ב-PV ערך חיובי, הוא מסיק מזה. שמדובר בהלוואה, ולכן הסכום העתידי המצטבר הוא סכום שתצטרך לשלם aka במינוס. בואו נראה, כי לפעמים רק מהעובדה הזו אני מקבל סוג של בקרה, פתאום אני מקבל תוצאה חיובית ואני מגלה שטעיתי במשהו. בכל מקרה, עובד נפלא, זה הסכום הכולל שיחזיר ראובינו שלנו. אז זה תרגול ברמה בסיסית, גאיז וליידיז. הדבר הנחמד הבא הוא... משהו שהסתרתי בפניכם פה. חוץ מזה שרובינו שלנו נטל הלוואה בריבית ששיעורה שלושה אחוזים, הוא גם בדק ומצא שהלוואות מקבילות בבנקים אחרים, הכוונה היא בכל הבנקים האחרים, כן? זה כל מה שהוא יכול להשיג. הכי טוב שהוא מוצא זה, חוץ מההלוואה הספציפית הנדונה, זה בריבית של חמישה אחוז. ואז נשאלת השאלה, רגע, רגע, מה אכפת לי? כאילו, אם בנקים אחרים גובים ריבית אחרת, למה זה משפיע לי על החישוב בהלוואה הספציפית? והתשובה היא, זה לא משפיע על החישוב בכלל. אני לא יכול לבוא ולחשב לפי חמישה אחוז אם הריבית היא שלושה אחוז בפועל, אבל... לריבית הזו יש משמעות. הריבית שחיונית לבקרה על כדאיות העסקה, לעולם לא תכלול רק את הריבית הספציפית, ריבית בפועל, שאנחנו משלמים. לא, היא תמיד תכלול גם התייחסות לריבית האלטרנטיבית. שי, אבל עד עכשיו לא עשינו את זה. נכון מאוד. עד עכשיו כל מה שעשינו היה חישוב טכני, מכני, מתמטי, של אם אני לוקח הלוואה בסכום מסוים, כמה אני מחזיר? השאלה האם כדאי לקחת את ההלוואה הזו, זו שאלה אחרת. חבר'ה, הבדל גדול. כמה אתה מחזיר בפועל, תלוי בריבית בפועל. האם זה כדאי? תלוי באלטרנטיבה. זה הבדל. אגב... אנחנו לא נעשה כרגע את החישוב של איך אתה מגלם את האלטרנטיבה בחישוב הכדאיות, נגיע לשם. אבל מה שאני מנסה לבוא ולומר כמבואה להמשך, זה שאף פעם כשמדברים על כדאיות, אתה לא יכול לחשב רק את החלופה עצמה בהתעלם מהאלטרנטיבות. משל למה הדבר דומה? יש לנו את uh, תומר אלפסי, תומר אלפסי uh, כרגע מובטל, ואמרתי לו, תומר אלפסי, כדאי לך? גם למישהו בקבוצה הקודמת הצעתי, בוא תהיה מתרגל. במסלול האקדמי המכלל המינהל, תומר אלפסי אמר לי, סבבה, שייקה, כמה אתה משלם? אמרתי לו, אלף כל חודש למשרה מלאה. אמר לי, מה, אתה צוחק עליי? אמרתי לו, למה? אלף זה חיובי, לא? אמר לי, כן, אבל אתה יודע כמה מציעים לי מעסיקים אחרים הצובעים לפתחי? אתה יודע כמה מפוצצים אותי בדי-אמים, בלינקדאין? האלטרנטיבה שלי, שי, היא לא אלף שקלים, היא שלושים אלף שקלים. אתה לא מעניין. אותו דבר, רק להפך בריביות. לבוא ולהגיד ששלושה אחוז זו ריבית טובה, או עסקה כדאית באופן יחסי, זה כמובן נשען על ההבנה, ההנחה, שהריביות שתוכל לגייס בהן כסף במקומות אחרים הן יותר יקרות, ובהמשך נראה איך אני מגלם את זה, כדי להבין כמה ערך כספי נוצר בעסקה מוזלת שכזו. אבל זה ככה שיהיה אאוט כי תבינו, יש לנו בעצם, בקונספט הזה של מימון, יש לנו את החישוב המתמטי הכספי, ויש לנו קבלת החלטות. חישוב מתמטי זה לפי מה שהחוזה אומר מתמטית. אין דבר כזה, בעולם באופן כללי. קבלת החלטות, לרבות פיננסיות, בלי להיות מודע לאלטרנטיבה. וגם אם אני לא מגלם כעת איך בדיוק אני מכניס את זה, לחישוב הכדאיות מבחינת שקלים, אנחנו צריכים להכיר את הרעיון הזה, ועוד נפתח אותו בהמשך. אגב, אני לא מומחה גדול בתחום, מן הסתם, אבל לדעתי, זה גם אחד, תבדקו את זה, אולי מישהו חקר את התחום, אבל לי נשמע מאוד הגיוני שאחוז הגירושין הגבוה נובע מזה שאנשים נמצאים, אסור להגיד קונספציה, בתפיסה שבהרבה מקרים יש להם אלטרנטיבות יותר טובות. הרי, תחשבו על זה, לכו 20-30 שנה אחורה. אתה עם מישהי, היא מגדלת את ילדיך, אתה תקוע בעבודה מחושך עד חושך, מגיע עייף או מגיע עייפה, לא משנה. וזה מה שיש, כלומר, אתה לא מודע לאלטרנטיבה. מה קורה היום? אתה ועוד איך מודע. ואם אתה ועוד איך מודע, איך, האם אתה יכול, זה דורש עומק מוסרי מאוד חזק. האם אתה יכול או האם את יכולה להעריך את מה שיש לך ביד, אם כל הזמן... תוקפות אלטרנטיבות שאולי על פניו במצג עשויות או עלולות להיתפס כטובות יותר במיוחד, <אח> אחרי ויכוח כואב. מעניין. <אח> אז זה לא התחום שלי, אבל מה שאני מנסה לבוא ולומר זה שההתייחסות לאלטרנטיבה, גם אם אנחנו לא נקמת אותה, היא סופר חיונית, ובהרבה מקרים אתם תרצו להגיד לי, שי, זה כדאי, זה לא כדאי, על בסיס חישובים פיננסיים שנעשה, חשיבה כזו היא נאיבית, אם אתם לא יודעים את האלטרנטיבה גייס, בסדר? למשל, אני נותן לכם הלוואה, איפה זה היה פה? פה. ונניח הייתי נותן פה הלוואה בריבית של עשרה אחוז, מי שאומר, לא כדאי, איזה יקר, סתום את הפרק, אחי. מה האלטרנטיבה? אם אתה יכול לגייס את הכסף יותר בזול, מצוין, ואתה צודק. אם לא, אתה לא יכול להגיד את זה, בסדר? אז זה כמובן באופן כללי. עכשיו, כמובן שמי מכם שמאוד מבין בריביות וחי את העולם הזה, יכול כמובן להגיד, שי, מה פתאום, זו ריבית מאוד גבוהה, אני מכיר את האלטרנטיבות, אבל הכל חייב להיגזר מהאלטרנטיבה, לא רק ממה שניצב בפניכם. אה, אוקיי. אז עוד פעם, שי, תסדר לנו את זה. כתבת פה מלא דברים, תקצר. אז אני אומר ככה, אם אני רוצה לחשב ערך עתידי, כסכום כספי, שח. אז אותה ריבית שאותה אני מציב בחישוב הפיננסי, במילים אחרות, רייט נראה אם זה יצא לי, עברית אנגלית מק לא אוהב, יופי, היא הריבית שנכללת בחוזה או בהסכם, מה שיוצר את הצבירה. לעומת זאת, אם אני רוצה... לקבל החלטות ולאמוד כדאיות, אני צריך בנוסף את הריבית האלטרנטיבית. ועוד נגיע לשם בחישובי נכסים ובחישובי כדאיות השקעות. עכשיו, דרך אגב, אפשר כמובן להמחיש את זה גם בהחלים של ערך עתידי. מה זאת אומרת? אם החלופה הנבחנת היא כזו שבמסגרתה אנחנו נוטלים כבלון לחמש שנים ארבע אלף שח, והתוצאה המתקבלת להחזר היא 463 אלף ש"ח, אם אני נוטל 400 אלף בריבית חמישה אחוז, טוב, זה די ברור גם, נכון, אינטואיטיבית, אבל אני ממש יכול גם לכמת את ההשפעה הכספית שתנבע מהריבית הגבוהה הזו, התוצאה היא שנצטרך לשלם בעתיד 510 אלף, שזה כמובן סכום יותר גבוה, ובהינתן שההלוואה היא אותה הלוואה, ותנאי החזר מבחינת תקופה והיעדר תשלומים במהלך העסקה נותרים זהים, אז די ברור לנו שהעסקה הנבחנת היא יותר טובה. אתה מקבל את אותו דבר, אתה משלם בסופו של יום, ואותה נקודת זמן, פחות. עכשיו, אנחנו נרחיב עוד על, על האלטרנטיבה בהמשך, אבל זה מאוד מאוד קריטי. תבינו שזה לא רק מה שיש בעסקה, אלא גם מה שבחוץ. נחדד את זה בהמשך. אוקיי, עוד שאלה שאני רוצה אה, לשים פה. אני אבנה אותה במיוחד עבורכם, כי אני לא רוצה להגיע לריבית משתנה היום, אני רוצה לחזק את זה מכיוון קצת אחר, חכו חצי שנייה. שאלה מספר 3. אני עושה את זה רק בשביל הכותרת, ואני אומר כך. בואו נראה את מי אני אקח, חכו. גלי גרינשפן. Okay. בעם, ולא לא את, זה חברה, להלן, החברה, נטלה הלוואה, או, אתם יודעים, אנסה את זה קצת מעניין, ביצעה השקעה בפיקדון, בסכום של 150 אלף שקלים, לתקופה של hmm, שבע שנים. ההשקעה נושאת ריבית שנתית, לא. נעשה את זה אחרת, ריבית חצי שנתית בשיעור שלושה אחוז. זה פחות נפוץ, כי בדרך כלל בעסקאות יגדירו את הריבית במונחים שנתיים, אבל אני רוצה לרגע לחזק את הנקודה הזו. מהו הסכום הכולל שיעמוד לרשותה של גלי גרינשפן, חברה, במועד הפדיון? סימן שאלה. ושאלה קטנה נוספת, האם ההשקעה כדאית? אוקיי, אז נתחיל מהבייס, מה הסכום הכולל שיעמוד לרשותה של גלי. שוב, אני תמיד באותו עולם חישובי במפגש הקטנטן הזה, אבל בכל זאת בואו נעשה את זה מתודי. מטרה, חישוב ערך עתידי. בהמשך נלמד גם ערך נוכחי וכולי, אבל ערך עתידי. למה זה ערך עתידי, שי, מעבר לזה שזה הדבר היחיד שלימדת? כי המטרה היא לחשב את הסכום הכולל, כולל ריבית סבורה, שיתקבל, או ישולם, במקרה הזה יתקבל, בעתיד. יופי. סוג החישוב או סוג העסקה, זו לא כמובן הפקדה, וכמובן, אני אשאל את זה בצורה קצת יותר נאיבית, האם העסקה פשוטה? כלומר, מפקידים בנקודה אחת, מקבלים בנקודה אחת, או שיש גם תשלומים בדרך. אני ארשום כאן, ואין תשלומים בדרך. ואז התשובה היא, כן, שזה הדבר היחיד שלמדנו, ובהמשך נראה איך מתמודדים כשזה לא כך. אם למשל גלי שלנו מפקידה גם 150 וגם כל חודש, זה לא יהיה הרבה יותר מורכב, ועם זה אני יוצא ליישום. והיישום אומר שצריך פשוט להגדיר פרמטרים. רייט, N פיימנט, פי וי, ווי. עכשיו, בואו עזרו לי בבקשה, כולנו עייפים, גם אתם, ונראה. קודם כל... עם הרייט. השאלה אם מתייחסים לרייט או לחצי שנתי, זה מה שמעניין אותי. הרייט זה שלוש אחוז. יפה. רייט הוא שלושה אחוז, אבל רגע שי, למה? למה לא לעשות את זה שישה אחוז וכולי? אז אנחנו אומרים. כשמדובר... לא, זה אקור לך באמפר. אז זה ארבע עשרה או שש, זו השאלה. זה החצי שנתי, הוא אמר, זה רבעון. זה ארבע עשרה. כשמדובר בערך עתידי של סכום יחיד, הרייט הוא הריבית הנתונה. למעט מקרים מיוחדים, נגיע לשם. עכשיו, כאן היא באמת חצי שנתית. בגלל שהריבית כאן היא חצי שנתית, התשובה לשאלה מה האנפר תהיה, מספר oh תקופות oh הריבית, מספר חצאי השנים, בתקופת העסקה, שהיא שבע שנים. לדעתי מספר החצאים של פיצה בשבעה מגשי פיצה זה ארבע עשר, שבע שנים כפול שני חצאים בכל שנה, זה הכיוון שלי, ו- what about the payment? פיימנט, כמו המצ'ים שלי בטינדר, אפס, נכון מאוד, וכמובן שאני רוצה גם להזין את ה-PV ולעשות את זה בסימן הנכון. עכשיו, mm. עד עכשיו, למיטב זיכרוני לפחות, כל המקרים שבהם דנתי היו הלוואות, ואז ה-PV הוא בסימן שלילי, כי כסף יוצא לטובת ביצוע ההלוואה. כאן, לא ממש. כאן מדובר ב-PV שמהווה הפקדה. מנקודת ראות החברה, גלי גרינשפן שלנו, ולכן, הואיל ומדובר בהפקדה סלש השקעה ולא בנטילת הלוואה, התזרים שלילי כסף יוצא כדי לבצע את העסקה מיידית בזמן אפס. בעתיד נקבל, אבל היום גלי מפקידה. אז מינוס 150 בצורה הזו, nicely done. ועכשיו, heavy. פרמטרים שווה fv, פתח סוגר, rate, פסיק, enter, הוא אומר לי, כן? פסיק, הוא אומר לי, תן לי payment, פסיק, תן לי pv, מספיק. יוצא המספר המדהים הזה, גלי, את עשירה? כאילו, לא יודע, זה לא עשירה, זה טסלה. בודל שלוש נכון כזה, עם, לא יודע, עם ביטוח לשנה ואולי לא יודע מה, אבל סביר. לא גיל, לא... כן, לגיל שלך זה בסדר, בהמשך יהיה לך יותר. עכשיו, בואו נעשה את זה ככה, ככה, וזו בעצם התשובה שלנו. אז, ואגב, רגע, למה זה הגיוני שזה יהיה חיובי? אז הואיל ומדובר בהפקדה, אך הגיוני שהתוצאה בתום התקופה חיובית כי היא בגדר תקבול ולא תשלום. אז זה לא אני עשיתי, זה אקסל יודע להגיד לי את זה, אבל זו הסיבה, וזה ההבדל בסימנים שנתקבלו כתוצאת ה-FV ביחס לדוגמאות הקודמות שעסקו בהלוואות. אז התשובה, סכום שיעמוד לרשותה של גליונה, הוא, גליונה זה לא את, זה דוקטור גלי אונפל ככה אני קורא לה, גלי הוא זה. בקירוב, כן? זה קצת מעוגל לשלם הקרוב. עכשיו, זה הבייס. הדבר היחידי שחידש לנו כאן מעבר לסימנים עצמם שהתהפכו לאור סוג העסקה, זה המשפט כאן. חוץ מזה זה רגוע. אבל מיד לאחר מכן, ברמת התשובה לחלק הראשון, יש לי כבר שאלת המשך. האם ההשקעה כדאית? עכשיו, מה שאני מצפה שתעשו, בהינתן שמדובר בשאלה ולא במציאות, ולא ערכתם סקר שוק על האפשרויות הניצבות בפניה של גלי, זה שתענו ותגידו, האם ההשקעה כדאית? נאמר. בחינת כדאיות השקעה דורשת ידיעת האלטרנטיבה, מהו שיעור התשואה או הריבית שגלי יכולה להניב, גלי ספציפית, באפיקי השקעה דומים. בהיעדר מידע כזה, לא נוכל לגבש מסקנה ברורה בדבר כדאיות ההשקעה. אתם יכולים להגיד, שי, אבל למה? זה שלושה אחוז לחצי שנה, זה יותר משישה אחוז לשנה, ברור שזה הרבה. לא יודע. כל עוד לא בדקתי וכיתתי רגליי בנבחי מדבר הצייה של האלטרנטיבות, יהיה לי מאוד קשה לבוא ולהגיד את זה, בטח ברמת התרגיל, בסדר? יופי. אם הייתי אומר גלי, לקוחה של בנק הפועלים, כרגע, ו... בסדר, אבל זה לא, אנחנו לא עונים באופן כללי. נדגיש רק את זה, וכבר אמרתי את זה קודם, אבל שנדע ואל תדאגו, כי בהמשך אנחנו כן נוכל לא רק לקבוע אם זה כדאי או לא, אלא גם לכמת את התוספת לערך הפירמה בשקלים הנובעת מביצוע השקעה כדאית, אבל לאט-לאט. לאט-לאט. עם הדבר היפה הזה, אנחנו אה, רוצים אה, להתייחס לנקודה מאוד מעניינת. רגע, לא בדקתי את הצ'אט וגם לא שתיתי מים. נראה, רגע. אה, זה בסדר, בינתיים הצ'אט, ולגבי המים, נסתדר. אוקיי? מי רוצה להוסיף פה עוד תרגיל? שאלה מספר? זו לא הייתה שלוש? כן. שאלה ארבע. מה שאני רוצה לתת לכם זו, אנחנו נדבר על זה גם במפגש הבא, אבל אני רואה שאנחנו בסדר בזמנים, אני רוצה לתת לכם טעימה קטנה מחישוב ערך עתידי של סדרה. עכשיו בואו נראה את מי אני אקח לטובת האירוע הזה. יש לנו את אסף משה, אוקיי. אסף. אסף משה בעם, להלן החברה, הפקידה במשך ארבע שנים לפיקדון בנקאי סכום חודשי קבוע של אלף שקלים. הריבית החודשית היא 0.25%. מהו הסכום הכולל? שיעמוד לרשות החברה בתום ארבע שנים. עכשיו, כמובן לא הצגנו דבר כזה, זה טעימה ממשהו חדש. אולי כדי שיהיה כאן הדגש שמדובר במשהו חדש, אנחנו גם נעשה כאן איזשהו איור נחמד, אם רק נצליח. בואו נראה, שייפ, אני רוצה איזה איור יפה. אתם רואים פה כוכב? כן. כוכב מגן דוד, כוכב כזה. עושה ככה. חדש! ערך עתידי של סדרה. עכשיו, אני כבר אומר לכם, אני קצת רמאי. בקבוצה השנייה לא הגעתי לפה. הייתה לנו גם אזעקה, היה לנו כיף, אבל זה באמת בקטנה, ואני אחזור איתם על זה גם בשיר הבא. אוקיי. רגע, ככה. עכשיו... למרות שכתבתי חדש, ערך עתידי של סדרה, גם בכותרת וגם בכוכב היפה, אני כן רוצה להתמודד ולנסות להבין באיזו עסקה מדובר ומה סדר הפעולות שעוזר לי לזהות את סוג החישוב שאפעיל, ואני אעבוד פחות או יותר באותו מנגנון. אני אשאל את עצמי, קודם כל, מה המטרה פה? אנחנו מחשבים ערך עתידי. סוג העסקה זו הפקדה, אבל האם העסקה פשוטה? מפקידים בומבה, מחכים ומקבלים את הצבירה, אז התשובה היא לצערי לא ולא. מדובר בסדרה קבועה. עכשיו, מה זה סדרה קבועה וכולי, אנחנו עוד נחדד בהמשך, אבל אין ספק, אלף שקלים כל חודש קבוע אה, בהקשר הזה. עכשיו, איך אתה יודע שזה כל חודש? סכום חודשי. ארבע שנים, סכום חודשי, כל חודש. שהכוונה שלך זה הוראת קבע בעצם. כן, בדיוק, בדיוק. עכשיו, השאלה היא, מה יהיה הכלי הרלוונטי, והאם הוא יהיה שונה מהותית? אז התשובה היא, לא ממש, אבל יש כמה ניואנסים שצריך לשים לב אליהם. הכלי הרלוונטי הוא כמובן FV, אך נא לשים לב לדגישים בהגדרות הפרמטרים במקרה כזה. יאללה. אנחנו ניקח רייט, אנפר, פיימנט, PV, ו-fv, לא צריך את הטייפ גם פה, יופי. אני מתחיל. הריבית, קודם כל אני תמיד לוקח את הריבית הנתונה על פניו, רגע, והריבית פה היא 0.25 אחוזים, אבל כאן חשוב לי להדגיש בפניכם היבט משמעותי, חבר'ה. הרייט שלנו, בחישובי סדרות, שייך אתה יודע שזו סדרה, כי כפי שאמרת, זה כמו הוראת קבע, זה כל חודש, ולא פעם אחת זבנג וגמרנו, אז בחישובי סדרות, ריבית הרייט, שימו לב לאט, חייבת, חייבת, להיות לתקופת תשלום. למה אתה מתכוון, שי? קבלו. אם בשאלה של גלי, היו אומרים לי שההשקעה היא בריבית רבעונית של 1 אחוז, הייתי בכל זאת מזין כאן 1 אחוז, והייתי פשוט משנה את ה-N פר למספר הרבעונים, 7 כפול 4. כלומר, הייתי לוקח תמיד, שוב, נראה מקרים חריגים, אבל הייתי לוקח תמיד את הריבית הנתונה, והייתי עושה את כל ההתאמות שאני רוצה בעולם הזה דרך האנפר, שפשוט מדבר בשפה של מספר תקופות הריבית. אבל כשמדובר בסדרה, זה לא עובד. אם לא נותנים לי ספציפית ריבית לפרק זמן בין תשלומים, אני לא יכול לעבוד איתה. במילים אחרות, נניח שהיו אומרים פה, הריבית השנתית היא 4%, בשום מקרה לא יכולתי לרשום את זה. אין סיכוי, לא משוי, אבל כתוב. כן, אבל הואיל ומדובר בסדרה ולא בסכום יחיד, אז עכשיו הגדרת פרמטר הרייט היא שונה. סכום יחיד, תן את הריבית, נשחק עם התקופות. כשמדובר בסדרה, העובדה שכל הפקדה צוברת ריבית מספר חודשים שונה עד לפירעון, מחייבת אותי בריבית חודשית בהתאם. אגב, מה קורה אם נתנו לי בכל זאת ריבית שנתית? צריך לתקנן אותה. אתם מבינים? בעסקאות של סכום יחיד, אני לא באמת צריך לתקנן ולתאם את הריבית, אני פשוט בוחר באנפר רלוונטי. בעסקאות של סדרות, וואו וואו כמה זה חשוב, וכמובן נחזק את זה כשנדבר על סדרות לעומק גם בשיעור הבא. אבל וואו כמה זה חשוב. שאלה שי? בטח. או שאני מאחורה או שאני מקדימה, אבל לא הבנתי עם מה אני משחק בעצם. כאילו, אמרת שבנוסחה הרגילה, נגיד לצורך העניין, יש לי חצי שנתי, אז אני משחק, אני יכול לשחק כשזה לא קבועה וזה בלון, לא משנה, אנחנו המונחים עכשיו, אני יכול לשחק עם כמות שנים. עם הכמות <אנפר> ריבונית של <בשמה> מוטר. <אנפר> כל עוד האנפר מבטא בצורה נכונה <אנפר> את מספר תקופות הריבית, לא אכפת לי לאיזו תקופה הריבית. אוקיי, okay, אז עכשיו, לצורך העניין, אני משחק עם, עם הריבית, עם אחוז הריבית, אתה מראה? Okay. עכשיו אחוז הריבית חייב להיות מדויק מבחינת התקופה באופן שיחפוף לתקופת השלום. מהמם. עכשיו, השאלה האחרונה... להיכנס במפגש הזה, בשלהי המפגש, להתאמות ריבית ואיך אני מתקנן ריבית, כי זה לא תמיד טריוויאלי, אבל זה באמת הדבר הנכון. כלומר, אין דבר כזה להזין בלי מחשבה את הריבית בחישוב סדרתי. זה ההבדל. לוודא שבחצי דקה שאני מורכז פספסתי, עוד לא הסברת איך אני משחק עם הרי, נכון? לא, ואני לא אסביר היום, זה למעשה יהיה רק במפגש הבא, כי יש כל מיני דרכים, זה תלוי במקרים. אוקיי, okay, yeah. אז, כן. אז הריבית היא לתקופת תשלום, חייבת, כאן ברוך השם נתנו לי, האנפר הוא מספר, שימו לב, הוא לכאורה מספר התקופות, אבל הוא מספר התשלומים בסדרה. בסדר? כשזה סכום בודד, מה חשוב לך לדעת? מה הריבית וכמה תקופות הריבית הזו פעלה? נצברה והגדילה את הסכום. כשמדובר בסדרה, השאלה הבסיסית, עזבו כרגע תקופות, זה חשוב סבבה, אבל כמה הפקדות היו? תשלומים. במקרה שלנו, התשלומים הם כל חודש, וזה ארבע שנים, אז כמובן שזה חופף לריבית, אבל אני אומר בלי קשר לריבית, עצם ההדקה <עד> <מה עד> של עבר זה תמיד מספר התשלומים הועיל, <עד> והתשלומים כל חודש ארבע שנים... מה אמרת? ארבעים ושמונה. מסכים. ואלו הגדרות שונות וזה קצת מבלבל, אבל אנחנו נפתור בתרגילים. פיימנט. עד עכשיו, פיימנט היה כמו חיי החברה שלי, כמו האינטליגנציה של האקסיט. יש לזה הרבה דרכים, אבל הוא היה אפס. כעת אני יודע שהפיימנט, שבהגדרה מוגדר בתור תזרים מזומנים קבוע, הכוונה היא כל חודש, או כל שנה מבחינת ניסוח, כן, זה סוגי הניסוחים, או חודשי או שנתי, אני רוצה להזין אותו, והוא קיים כאן כל חודש, וסכומו אלף. עכשיו השאלה, וזו שאלה לקהל, האם אני מזין אותו בסימן חיובי או שלילי? שאלה גדולה. שלילי. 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 נכון, yeah. הפקדה. שלילי הואיל וזו הפקדה. וה הוא אפס? יופי! ה-PV, שבעיקרון הוא לא מחייב הזנה, אבל אנחנו תמיד מזינים אותו לשם האחידות כדי לא להסתבך, ה-PV הוא אפס. למה, שי? כי ה-PV מייצג בהגדרה לא סדרה שהיא מחזורית ומתרחשת שוב ושוב, אלא קרן השקעה או הפקדה או הלוואה ראשונית. כאן אין. האם יכולה להיות עסקה שבה גם נפקיד היום, חד פעמית, ראשונית, 40 אלף, וגם נפקיד כל חודש או כל שנה אלף? בטח. אבל כמובן זה מחקמתה, לרוב. נכון. או תוכנית חיסכון. תוכנית חיסכון יותר טוב, שתהיה עשירה, יהיה לך מקבוק. עכשיו, מה לגבי FV? FV עובד תמיד אותו דבר. הפרמטרים הם היו הטריקים. לדעת מה אני לוקח, לדעת שהפיימנט רלוונטי פה בהינתן שזו סדרה ולא ה-PV, לדעת, למרות שעוד לא למדנו איך מתקננים את זה, שהריבית, הואיל ומדובר בעסקת סדרה, חייבת להיות לפרק הזמן בין תשלומים. כמה טועים פה, אתם לא מבינים. עושים ריבית לארבע שנים, עושים ריבית לשנה, לא, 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 לא. קחו את תדירות התזרים. כל כמה זמן נכנס כסף לפיקדון. אם התשובה היא חודש, גם אם הפיקדון הוא ל-200 שנה, צריך ריבית חודשית ברייט, Fv, בואו נעשה. רייט, uh, ניתן לך את הרייט, n-pair, ניתן לך את ה-n-pair, פיימנט, ניתן לך את הפיימנט, pv, ניתן לך את ה-pv, וטייפ, כמו תמיד, כרגע, לא זריך. וואו, אסף משה, למה זה מספיק אלף, אני מנסה לחשוב. יונדאי uh, ה 10, uh, בת שלוש, ארבע. בסדר, גם טוב לאנשים שגם את זה אין להם. בואו נעשה פה, נסדר את זה טיפה שיפה, וזו התשובה הסופית. עכשיו... 2,900 שקל של ארבע שנים, לא השקעה כזאת מוצלחת. תשמע, זה הריבית שהיא קיבלה, והיא גם לא הפקידה... תלוי מה האלטרנטיבה. היא גם לא קיבלה את זה, היא לא הפקידה במטה, אחי. זה נראה כאילו זה מעט ריבית, אם היא הייתה מפקידה בבומבה, ב-PV פה, אם היית שם פה אפס, והיית שם פה את ה-48,000. לא, שי, היא מבחינת ההתגיילות דורשת ידיעה אלטרנטיבית. אופה. <laughs> נכון. עכשיו, אבל זה מה שיצא, אתה מבין עובדתי. החלטה טובה או החלטה לא טובה, באמת צריך להיכנס לנעליו של אסף משה והאלטרנטיבות שהוא ראה לנגד עיניו במועד קבלת ההחלטה. נעשה עוד אחד כזה, הפעם, וזה כנראה יהיה האחרון, נכון? כן, וזה יהיה משולב, ערך עתידי של סדרה, אבל שכולל גם, וגם נחזק את זה פעם הבאה, עם סכום יחיד. רגע, זה בדרך כלל רלוונטי יותר להפקדות. אוקיי, ונאמר, בואו נראה את מי ניקח, מי יהיה הקורבן, זוהר תמן. זוהר תמם בעם הפקיד היום אלף שקלים. בנוסף, יפקיד זוהר בתום כל חודש במשך שלוש שנים, סכום קבוע של אלפיים שקלים. יופי. הריבית החודשית היא 0.4%. אחוז. מהו הסכום הכולל שיעמוד לרשותו של זוהר או לרשות החברה בתום שלוש השנים? זה מאוד דומה. עכשיו, ניקח פה את התיאור מטרות. זה קצת חופר, לא חובה אם אתם הבנתם טוב, אבל זה, זה, זו צורת חשיבה נכונה לעתיד, בסדר? אני רוצה לדעת ערך עתידי. לדעת מה יהיה. סוג העסקה היא הפקדה, כלומר, לא הלוואה. והאם העסקה היא פשוטה? התשובה היא לא. מדובר בסדרה. ואז אתם עוצרים אותי ואומרים לי, שי, אבל למה? יש כאן גם uh, הפקדה אחת. אין בעיה. אז בואו נרשום. מדובר בשילוב של סדרה, מקווה שנשמע לכם הגיוני שזו סדרה, כי הוא מפקיד בתום כל חודש, פלוס סכום יחיד. מקרים כאלו מטופלים כסדרה מבחינת התהליך, אתם מבינים? בגסות רבה אני אגיד, סכום יחיד זה הפשוט, סדרה זה המסובך, והמכנה המשותף, במקרה שבו יש גם וגם, זה המסובך מה לעשות. אז זה מטופל יהיה כסדרה. יהיה לנו גם סדרות משתנות. ההדרה. סליחה? יהיה לנו גם טיפול בסדרות משתנות. בטח, חייבים. נהדר. כן, ואז פשוט צריך לפרק לגורמים, זה לא באמת מסובך, אבל לא נפרק את זה, אבל בינתיים, באמת במכניקה הבסיסית, האטומית, אז אנחנו אומרים, יש סדרה, יש סכום יחיד, בואו ניקח את זה לאט. למרות שיש פה גם סכום יחיד, כל עוד העסקה כוללת גם סדרה, הרי תחייב להיות לתקופת תשלום. ברוך השם, ההפקדות כל חודש, הריבית חודשית, אם לא, הייתי צריך לתקן את הריבית ונלמד בהמשך איך, אז 0.4%. הלאה. אמפר. האם נכון לומר שהאמפר הוא שלוש, כי זה שלוש שנים, נכון? לא, כי הריבית היא חודשית. כי הריבית היא חודשית, א', נכון, אבל יותר חזק מזה. כל חודש. הוא הפקיד פעם אחת, אבל אולי צריך לראות את הממשלה. פער ההפקדות או התשלומים הוא שיקבע את ה-N פר. עם כל הכבוד שזה שלוש שנים, כל חודש, שלושים ושישה תשלומים. זה בגדול כמו הזה, מעל ‫מערכת הפיווי משתנה. יפה. הפיימנט הוא סכום ההפקדה, במקרה הזה, החודשית הקבועה, ‫ובהינתן שזו הפקדה, אז נגטיבי. וכמו שאתה אומר, ‫שייקה, עד פה זה ממש כמו קודם מבחינת ההמרות, רק תשים לב שבשונה מהמקרה הקודם, כאן בנוסף לרכיב הסדרתי, שהוא זה שהכתיב את ההגדרות של הפרמטרים רייט ואנפר, יש לך גם רכיב חד פעמי, ראשוני, מיידי, PV. והוא בהחלט קיים פה, הסכום כאן הוא 100,000, ועם זה אני עובד. אני מקווה שמתחבר לכם שהסכום הזה הוא סכום שלילי, כי אני מפקיד את זה. יותר נכון, זוהר תמם, אח של עמוס, מפקיד את זה. בואו נראה איך זה עובד. שווה אבי, ואז לפי התיק, אנפר, פיימנט, ו -PV. טסלה או לא טסלה? בטוח טסלה. אה, קרוב מאוד. יופי. <אח> ובעצם, אנחנו בזמן טוב לעשות, יש כאן סוגיה של ריבית משתנה, אני עושה את השיעור הבא עם כולם, גם איתכם, גם עם הקבוצה השנייה החמודה, ואני עושה כאן סיכום ביניים נפלא למפגש. מה למדנו? <אח> אוקיי. אז כמה בולטים קטנים, ואני גם אעשה עליהם, אחרי זה אני אוסיף לכם כמה שאלות אמריקאיות, טיפה לשחק עם ההבנה של זה יותר. נאמר כך, קודם כל למדנו שעולם המימון, שוב זה לא, אל תיקחו את זה ותכתבו מזה ספר, אבל כמבוא אינטואיטיבי, מימון עוסק בגיוס כספים ובהשקעתם. עוד, המטרה היא למקסם את ערך הפירמה, החברה, לבעלים. הערך מביא בחשבון את תזרימי המזומנים הצפויים, השפעות עיתוי, כמובן ריבית, לרבות ריבית אלטרנטיבית, וסיכון. בחלק זה של הקורס ‫דנים בהשפעות עיתוי בלבד. הצגנו את אופן החישוב של ערך עתידי של סכומים בודדים, וממש בקצרה, נרשום את זה בקבוצת שבע, כשהקבוצה השנייה לא תילחץ, ערך עתידי, של סדרה, והבהרנו את ההבדלים בהגדרות הפרמטרים. הענקנו מבוא רעיוני לאקסיומה שלפיה, בשונה מחישובים פיננסיים, כדאיות תלויה לא רק בנתונים בפועל, אלא גם באלטרנטיבה. אז מה בהמשך? או לפחות בעתיד הקרוב, במפגש הבא. נשכלל את מה שלמדנו למקרים מורכבים יותר ובהתאם קרובים יותר לעולם האמיתי. מה זאת אומרת? נדבר על חישובים שבהם הריבית משתנה, כי לא תמיד היא אותו דבר. חישובים הכוללים סדרות, שסכומי ההפקדה בהם, משתנים. השקעות או הלוואות עם הפסקה בתשלומים, לפעמים אתה יכול להקפיא ולחזור, כל מיני דברים כאלה, ואיך הם משפיעים, ויותר מזה, חילוצים. למשל, וזה שאלות מאוד מעניינות, כמה אני צריך להפקיד כל חודש ברמת הפיימנט כדי להגיע, כדי לצבור הון מספק לדירה? זה לא שאלה ששואלת מה הערך העתידי, אומרת מה ה... רכיב שיוביל למטרה, אז גם על זה נדבר. הכל יהיה קשור לעולם של ערך עתידי וחילוצים ממנו, זה יהיה הכיוון שלנו. רגע, אני רואה כאן הרבה הודעות. רגע, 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 רגע. 922, היופי, לא פספסתי בהרבה זמן. רגע, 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 רגע. הנה, 921. רק לוודא, בשאלה 5 העסקה לא פשוטה. נכון, היא לא פשוטה, היא כוללת סדרה. Uh, הפורמט, זה הפורמט של הנוסחה או שיש עוד פורמט. הנוסחה מבחינת הגדרת רכיבים, אם זו הייתה הכוונה, תמיד עובדת אותו דבר, אבל האופן שבו יוגדר כל רכיב, האם אני לוקח אוטומטית את הריבית שנתנו לי, האם אני חייב את הריבית לתקופת תשלום, ואם לא, אני מתקן אותה, כל הדברים האלה משתנים ממקרה למקרה. נכון. Okay. רגע, אני, אני רק רוצה לחזק את השאלה, הכוונה גם לחיבורים, כאילו, כי זה נראה שאתה רק מצרף את כל ה... כי אין פה כפל או חיבור, והנוסחה הראשונית שהראית לנו זה כן היה. אה, זה לא, חיבורים, לא חיבורים, זה הזנה. אני לוקח את כל הרכיבים האלה... אה, זה עושה את זה עד, זה אוטומטי? בדיוק. אוקיי. Okay. ואני לא מראה את ה... גם את זה, אגב, אפשר לפתור מתמטית. אבל אני לא מראה את זה כי זה הופך להיות מאוד מייגע. עכשיו, יש פה גם מהנדסים ש... שאוכלים את זה לארוחת בוקר ומהנדסות, אבל אני לא רוצה להתעסק עם המתמטיקה, בסדר? לבוא ולהציג סדרה וטור הנדסי ואיך הוא מתכנס עם נוסחה, זה לא מעניין, אנחנו פה בקורס ניהולי. אז אני רק המחשתי ממש את הרעיון הכללי, ומשם אנחנו כבר עובדים עם אוטומציה. שוב, יש לזה כמובן גם חיסרון, אבל בהינתן שאנחנו רוצים להספיק פה הרבה תוכן שעם הקשר לעולם האמיתי, אני לא יכול לעסוק פה יותר מדי בתיאוריה. וכמובן, בשיעור הבא, נראה מקרים שבהם הרייט משתנה וכולי וכולי, נכון. בעולם האמיתי גם משתמשים באקסל כמה שאפשר. נכון, ולכן שוב, תראי, לאקסל יש חיסרון שאם משהו לא מסתדר בגלל שזה סוג של אוטומטי, אתה לא באמת... אז לא בין... יודעים מאיפה זה נובע, כן. אתה לא יודע מה השתבש, אבל אנחנו נדבר לא על זה וניתן כל מיני טריקים, ובסופו של יום, אם אתה נכנס יותר מדי למתמטיקות, אתה עוזב את היישומים בצד, אז חבל. זהו, מקווה שעניתי לשאלות. אנחנו, כפי שאמרתי, אני אעלה לכם, בטח זה יעלה בשעה מאוחרת, את ההקלטה. חוץ מזה, אני אסדר קצת את מערך השיעור ויעיף קדימה את מה שלא עבדנו עליו. חוץ מזה, אני אוסיף עוד קצת שאלות לתרגול עם פתרונות מלאים. וחוץ מזה, תהיו איתי בקשר, ונראה שיהיה רגוע ולא בלגנים. היי, תודה רבה. התרגול הוא לנו, נכון? סליחה? התרגול הוא לנו כזה, הוא לא... התרגול זה כזה שעת קבלה. את מדברת על התרגילים שאני כותב? כן. אה, כן, כן, זה לא להגשה, מי שרוצה. והתרגול שאמרת שהוא שעת קבלה, זה לא איזה משהו שהוא חובה, זה רק אם יש שאלות על התרגילים שאתה כותב. אם את נתקעת וזה ולא מבינה, ואת פונה אליי ואני לא עוזר לך מספיק וזה, את יכולה לפנות למתרגלת. אמרתי, אני מעדיף שבשלב ראשון תפנו בעיקר אליי, למרות שהמתרגלת שלכם תותחית והרבה יותר טובה ממני, אני מאוד אוהב, כי אני אוהב להרגיש אתכם, אתם מבינים? אם משהו לא ברור... אבל אם זה עבד לנו, זה אין צורך להגיע לתרגול. בדיוק. אוקיי. לא, אין תרגול גם, כאילו, זה רק אם את רוצה, את שולחת למייל, את אומרת לה, אני יכול לשבת איתך כמה דקות להסביר איזה משהו. אוקיי. תודה. תודה רבה שי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. קרוב.